אנחנו הלכות ברכות השחר ה', זכור, זה הלכות ארוכות מאוד, הלכה ארוכה, זה 60-70 דף, באמצע יש הלכות קריאת שמע, וזה בחינת מצוות קריאת שמע, שהיא עיקר האמונה הקדושה. הפך העבודה זרה אל אחר כפירות בחינת שמד, שהקריאת שמע זה הפך השמד, זה הכל הולך על פי תורה רשת ו, התורה של הפדיון, זה הכל הולך, הכל הזה עניין של הפדיון העליון. ברשת ו רבנו מסביר את הסוד של הפדיון. שמה בבתי דינים. דע שיש 24 מיני פדיונות, כי יש 24 בתי דינים. כל בית דין יש לו פדיון ששייך אליו, וכנגד כל בית דין ובית דין יש פדיון מיוחד. להמתיק הדין שיש שם. אז כל בית דין יש לו פדיון שמתאים אליו, שמתאים, יכול להמתיק רק את הדין בבית הדין הזה. בבית דין אחר צריך כבר פדיון מסוג אחר. על כן לפעמים אינו מועיל הפדיון שעושים. יכול להיות מצב שאדם יביא פדיון וזה לא יועיל לו. כי לא כל אחד ואחד יודע, כל 24 פדיונות. תלוי בצדיק שאליו הוא מביא את הפדיון. לא כל הצדיקים יודעים את כל 24 בתי דינים, את כל 24 פדיונות. ויכול להיות שהוא מגיע, הצדיק הזה יודע רק את הפדיון של בית דין 3 ו-5 ו-13, והוא מביא, ואפילו נידון בבית דין אחר לגמרי. הצדיק הוא לא יכול לעזור לו. אז הוא פודה אותו, מה שהוא יכול, אבל זה לא יועיל למה שהוא ביקש. ואפילו אם יודע אותם, יכול להיות שהוא כן יודע, הוא מגיע לצדיק כזה שכבר יודע גם את כל הבתי דינים, את כל הפדיונות, אבל גם אז יכול להיות שזה לא יועיל. למה? כי אפילו אם יודע אותם, אינו עושה כולם. הצדיק לא בכל פדיון עושה את כל 24 פדיונות. הוא עושה חלק קצת מזה. ויכול להיות שדווקא את הבית דין שהוא התכוון, שבו הוא נידון, ועליו, על הצרה שבא לו משם, על זה הוא התכוון, זה דווקא, הוא לא יעשה לו הפדיון. אבל כן, כשאינו עושה הפדיון המיוחד לאותו הדין, על ידי זה אינו מועיל. זה פלא גדול, למה הצדיק לא עושה את הפדיון שמתאים? הבן אדם מביא לך כסף, אז יש לו צרות, הוא רוצה פדיון. אז למה הוא לא עושה את הפדיון? הוא עושה לו פדיון אחר. אבל הוא לא יודע בשביל מה הוא בא, הוא יודע על מה, הוא אומר לו, באתי ויש כזה וכזו צרה, למה הוא לא עושה לו את הפדיון? הוא לא יודע איפה הוא נידון. לא. הוא לא יודע איפה הוא נידון, הוא עושה... משהו לא. זה רולטה רוסית. הוא ממתיק, זה משהו, יצא, לא יצא, לא יצא. זה נכון, אבל סליחה. 24 בתי דין זה על פי 24 שעות, נכון? הדבר הזה? יש כל שעה, כאילו... יש בית דין אחר. בית דין אחר. אז כשאתה יכול להתכוון, זה לא יוצא. אותה שעה שהוא... אותו דין שהוא בא למתק לו, זה לא... אז שחכה שעה. חכה שעה, שעתיים. יגיע בית הדין המתאים. אם זה תלוי בזה, אני לא מבין כל כך, לא מכיר כל כך את ה... את ה... איך זה באמת הולך, אבל... זו פליאה, זו פליאה, למה זה לא מועיל? למה צדיק לא עושה את הפדיון המתאים? אם הוא יודע את כל הפדיונות, שיעשה את הפדיון המתאים. למה הוא עושה פדיון שלא מתאים? אז אם יש לנו שהוא צדיק, והוא מחובר לצדיק, אז הוא יכול בכוח הצדיק להשתמש ב... אנחנו כל הפדיונות שלנו עושים זה הכל ככה, הכל בכוח הצדיק. אנחנו נוהגים הרבה לתת פדיונות אחד לשני, בין החברים. תעשה לי פדיון, תעשה לי פדיון. אז אנחנו... בזכות רבנו, אנחנו לא יודעים כלום, אני יודע משהו. אנחנו משליחים את יהבנו, כאילו, על הענש הצדיק. אז אנחנו, ברגע שהוא כבר הצדיק ידאג, שאז אנחנו נעביר את זה בזמן המתאים, לזמן הזה, ואז יעשה לנו את הפדיון בזמן שצריך לעשות. זה לא, רב, לא הבנתי ש... לא יודע אם זה נכון, אבל... בסדר, זה גם כן, לא תמיד זה קורה. לא תמיד זה קורה. לפעמים זה לא מועיל. לפעמים הוא לא עושה את הפדיון המתאים. הוא הולך לבית דין שלא מתאים לדין הזה. מאיזושהי סיבה. אין אחד בדור שצריך לקבל את זה מרבן, זאת אומרת, תלמיד אחרי תלמיד, שקיבל את זה שהוא ידע את כל 24 בתים? לא, משמע שלא. וזה מה שיכול להיות הרבה צדיקים. זה לא סוד כל כך גדול. היה סיפור, אני זוכר, היה סיפור עם הרב כדורי, שהוא הפנה לרב ברלנד, שהוא אמר, אני יודע 8 בתי דין, ויש רב אחד שיודע את כולם. אז אני לא יודע מה, אם זה שמועות, כן נכון, לא נכון, לא יודע כלום. לא, גם שמעתי את זה מהרב אופי ארז. אז זו השאלה, זו השאלה. את הסיפור הזה? אני לא רוצה להגיד, אבל אני מאמין, אני הייתי צרב, עשיתי פדיונות, הכל עובד. זה לא נגמר בזה, זה עוד לא פדיון
העליון. יש הפרדון למעלה מזה. מה שאנחנו מסוגלים כאילו לקבל זה... מה שבטוח שמקבלים ומגיעים לרבנו, לצדיק, לראש השנה, שם זה בטוח הפדיון של הכללי. מעבר לזה לא יודעים כלום. וגם לפעמים הוא אומר שם באותה תורה שזה כל כך תאבים למעלה לפדיון, שלוקחים גם לפדיון. זה לא הפדיון הזה, זה עוד לא הגענו לזה. זה אומר אחר כך. רגע, אז משמע יהודו, מה שהוא אומר, עד עכשיו מה שהגענו, זאת אומרת שנגיד, יש עניין, ויש צדיק בטוח שיודע את 24 בבית הדין. עכשיו לצורך העניין הוא מגיע לאותה שעה, אנחנו יודעים שזה 24 בבית הדין, כמו שאומר, למשל שכל בית דין מתחלף כל שעה. אז יש אפשרות שאדם מגיע באיזושהי מצוקה מסוימת, הוא צריך את הישוע מאותו צדיק, הצדיק יכול להיות שאף אחד שיודע, יש אפשרות שגם לא יעזור לו בעין הזה. יש אפשרות שיכול לזמן אותו לאיזשהו זמן מסוים? אם הוא נמצא בחצי שעה או שהוא נמצא בסוף השעה? לא מבין בזה. עוד פעם, זה... כל שעה מתחלף בחצי שעה עצמה. למה הוא לוקח כסף? כן. שאלה, אני למשל הייתי צבא. חבר'ה, השאלה היא ככה, הוא יודע את השעה והוא בא בזמן. הוא אמר לי, תבוא ליום חמישי. תבוא ליום חמישי. ואתה רוצה אותו. בתשע וחצי בדיוק נכנסתי. אז אנחנו לא יודעים מה הוא עשה, אולי יודע שדחה לי את זה. אבל הוא בשעה עצמה. אה, לא יודעים כלום, השתבח שם עליו. הרב, אני חושב שמה שהרב אומר, שהוא בא באותו זמן, והשעה היא נכונה, והכל בסדר, רק שהרב באותו זמן, במקום בדיון הזה, הוא עושה לו בדיון אחר. נכון. הוא בא בזמן של הבית דין. נכון. רק הרב לוקח ועושה משהו אחר. נכון. נכון. זה השאלה. ככה זה נשמע מפה. ככה זה נשמע מפה. ואיך זה נשמע משם? כי הוא לא אומר שהוא לא בא בזמן. הוא אומר, עוד פעם נקרא את זה, ואפילו אם ידעו אותם, אינו עושה כולם. ועל כן, כשאינו עושה הפדיון המיוחד, לא אותו הדין, הדין זה אינו מועיל. אז לא משמע שהוא לא בא בזמן. משמע שהצדיק החליט לא לעשות את הפדיון המיוחד. אבל אם הוא הגיע בשעה עצמה, הוא החליט לא לעשות את הפדיון. אבל הוא אומר את זה על התיקון הכללי בראש השנה, שהוא עושה עם זה מה שהוא עושה עם זה, נכון? בוודאי בן אדם בא עם כל מיני בקשות שלו ורצונות שלו והכל. אבל הרבה מהם זה מוציא נשמות משם ועושה עם זה פעולות אחרות לפעמים, עם כל התפילות שלנו. כן, זה אני בכלל לא יודע, ראש השנה, מה אתה יודע, מה אתה עושה. אבל פה בן אדם בא, יש לו כלים בציפורניים, כואב לה ציפורן שברגל, הוא בא, מביא 300 שקל, לצדיק, תדליק, לוקח 300 שקל, והוא חוזר, אומר לו, כלום, אין, שום דבר, לא מתרפא, לא עובר. ומסתכלים ככה, בפנים, רואים שהצדיק לא עושה לו את הפדיון ככה, רבנו אומר, הוא לא עושה לו את הפדיון המתאים. דנו אותו בבית דין 13, והצדיק פתר אותו בן 22. בכלל לא חיוון לו, מה זה הדבר הזה? כן, יש בזה סודות, רבנו לא מגלה את הסודות. יש רק דבר אחד שאפשר אותו כן להגיד, שהבתי דינים הם זה למעלה מזה. פה בתפילה, יש תפילה פה שרבי נתן חיבר למי שמקבל מעות על פדיון. תפילה קוף כף גימל. הוא כותב, מי שמבין לו מאות על פדיון, אמר תפילה זאת. זאת אומרת, כל אחד, אנחנו עושים פדיונות אחד לשני, ככה נהוג אצלנו מתמיד, מאז ומעולם. זה דבר טוב, תמיד להביא כסף על פדיון, אפילו סכום קטן, אפילו רק הרבה, לעשות את זה הרבה, זה כמו ניקיון כזה, זה פשוט מקוצץ את הקוצים. אז יש פה תפילה, יש תפילה קטנה, שבסוף התיקון הכללי יש אותה בשלוש שורות, זה כזה מתומצת, אבל בשביל 10 שקלים, 20 שקלים. יש תפילה של 100 שקלים. מה, זה לא שיש בסוף? כן, לפעמים אני מביא לי משהו, אתה אומר, בבקשה, תגיד את התפילה הגדולה, כן? אבל אז גם מביא לו סכום יפה. למה? מה קורה? חלק מהתפילה הזו בסוף הוא אומר, ותעזור לי, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, תורני ותלמדני בכל עת שיביא לי מאות על פדיון, שאזכה לדע ולכוון האמת כמה וכמה מאות צריך האיש הזה ליתן בשביל פדיונו, כפי הדינים הנאחזים בו. אז הדינים שנאחזים בו, יש הבדל, יש דינים קשים, יש דינים יותר קלים. כמה שהם יותר קשים, צריך, הוא צריך להביא, להוציא מעצמו יותר, כדי להמתיק את הטעם הדינים. והוא אומר... כוחות נפשיים, לא? מה? כוחות נפשיים. הכסף זה כוחות נפשיים. עד שהוא השיג את הכסף הזה, כמה זה קשה. אז הוא מבקש, רבי נתן, תן לי דעת, לדעת כמה האיש הזה צריך, בא בן אדם, הוא צריך פדיון, אני יודע מה יש לו, אני יודע איזה דינים יש לו. אז הוא מבקש, רבי נתן, תעזור לי לדעת כמה הוא צריך לתת.
ויותר מזה, יותר חשוב, כי זה איפה, מי יודע כמה צריך לתת. אפילו אחרי התפילה הזאת אנחנו לא יודעים כמה צריך לתת. אז הוא אומר להפך, גם הצד השני, גם תרחם על המביא הפדיון, שלא יהיה קמצן. וייתן כפי מה שצריך ליתן. באופן שיצאו ממנו כל הדינים, ויגיעו ויעלו וכו'. אז בתור זה שמביא את הפדיון, אז זה נותן לנו רמז כמה להביא. עד שהוא ירגיש שהוא נותן משהו. אם הוא מרגיש שיוצא לו בקלות, זה לא, זה סימן שזה עדיין לא מספיק. רק שזה מתחיל ללחוץ לו כשהוא מתחיל, זה תלוי על מה. אם הוא עכשיו חטף איזו מחלה שירחם השם קשה, אז הוא לא יסתפק ב-20 שקלים. אם יש לו כאב... כשהוא אמר את זה בפשטות, לבוא אליו ולדרוש משהו בפשטות, הוא לא יקבל את זה. הוא יוכל לבוא מתוך תוכו כדי להאמין במשהו, כדי שהוא יקבל את זה חזרה. כן. אז קשה שאתה תולה את הפדיון הזה בכסף. לרוע, צדיק צריך למצוא את הנפש, אף על פי אחד שגם שלא יקבל את המדינים. אני אקרא לך עוד פעם. בתורנו ותלמדני, כמה וכמה מה עוד צריך האיש הזה תן בשביל פדיונו, כפי הדינים הנאחזים בו. כן, אבל גם אם הדין הוא גבוה, זה לא יעזור, אם הבן אדם לא נותן מספיק, הצדיק כמה שיהיה חזק, אין לו עם מה לעבוד. אין לו מספיק, הוא נותן כוחות נפשיים יותר מהעוצמה שלו, בדרישה, בברכה, בכל מה שהוא... אבל בכסף לא. אבל בכסף אין לו. מה הוא עושה? אני לא מבין את השאלה. הצדיק הוא לא אוטומט, הוא הולך עכשיו, אחרי שבא אליו מישהו להביא לו פדיון, הצדיק עולה לבית דין של מעלה ומתחיל לטעון בשבילו, מתחיל להילחם נגד הדינים. הדינים הם מקטרגים, יש להם שכל, הם לא סתם. מה זה דינים? מה זה דינים? יש מקטרגים בשמיים, יש בריאות, מלאכים, שהקדוש ברוך הוא ברא אותם בשביל שהם ישגיחו על מה שנעשה בעולם. כשקורה משהו, מישהו עושה, יהודי עושה משהו שלא צריך לעשות, הם ישר עולים ומתריעים על הדבר הזה. פה יש טעות בתכנון, פה מישהו סתם מהקו. ואז יושבים ודנים אותו. מה זה הדין הזה? הדין הזה זה לא נקמה. אף אחד לא רוצה להתנקם בו, פשוט יש פה קלקול. התוכנית, העולם רוצה צריך ללכת לכיוון הזה, והבן אדם הסיט את התוכנית הצידה. צריך להחזיר אותה בחזרה. אז יש על כל דבר ודבר בתורה, יש עונש. מה זה עונש? זה המעשה, שכשיקרה המעשה הזה, זה יחזיר אותו בחזרה, אם ירצה השם. אז בבית הדין דנים, מה באמת המעשה שצריך לקרות לאותו בן אדם, כדי להחזיר אותו חזרה אל המסלול. אז זה הדין. עכשיו הצדיק בא לשם, והוא שומע את זה, והכל נכון, זה הכל בשכל, אין שם שום, זה לא סתם רשומות על זה מקבלים את זה, על זה מקבלים את זה, יש בזה תכלית, התכלית היא להחזיר את העולם לתיקונו. הצדיק אומר, יש לי תוכנית אחרת, אני אתן לכם תוכנית עכשיו להחזיר את העולם לתיקונו, בלי כל ההצהרות האלה. נעשה את זה, תשפיעו לו עכשיו 300 מיליון שקל, ותראו שהוא יתהפך, תראו שהוא יתהפך, נצחקו עליו הבדינג, כן, אתה בטוח שהוא יתהפך, נראה שהוא ימשיך יותר גרוע, אבל הוא צריך להביא תוכנית שתקובל בבית הדין. תוכנית שהיא ברחמים, שאפשר להציל את הבן אדם מהדינים. ועם כל זה להביא אותה לתכלית, זה מה שחשוב כאן. שהתכלית של הדין תישמר. רק לצדיק, שהוא מלא רחמים, והוא מגלה רחמים שבבית הדין לא יודעים אותם, בית הדין במידת הדין, הצדיק הוא במידת הרחמים. הוא מגלה כאלה רחמים אצל השם יתברך, שהוא מוצא דרך אחרת, דרך חלופית להביא את התיקון, ואז ממילא לא צריך כבר את הדינים, ואז הבית הדין גם כן, הם לא מתעקשים. אם יש תוכנית הגיונית, אז בבקשה, למה לא? עכשיו, את הכוחות האלה שהוא נכנס, זה הכל צריך להיות, הכל צריך להיות לבן אדם בעצמו, שהוא זה שצריך פה, שהתוכנית תעבוד, הוא צריך להראות שהוא נותן משהו שבאמת, באמת הוא משתף פעולה עם העסק הזה. כמה שהדינים קשים יותר, ככה בן אדם צריך לתת כוח יותר, להראות שיש לו כוח לעמוד בהמתקה שהצדיק רוצה לתת לו. זה מוציא ממנו את הדינים, הכספים נקראים דמים, וכשהוא נותן את הדמים שלו, אז זה מציל אותו מהדמים, מהדינים. אז מה קורה כאשר הבן אדם לא מביא מספיק? מה קורה כשהבן אדם לא מביא מעט? אז קודם אמרנו שמתי אדם יכול לדעת שיכול להיות שזה מספיק? שכאשר כפי הצרה שהוא רוצה לנצל ממנה, הוא מרגיש שיש צרה של 20 שקל, יש צרה של 100 שקל, יש צרה של 300 שקל, יש צרה של 1,500 שקל. הוא כל כך צר לו שהוא מוכן לתת הרבה, אפילו כשהוא מוכן לתת הרבה, גם תן עד שיתחיל להיות לך כבר קשה. שלא יהיה קמצן, כשהוא מתחיל לראות שהוא מתקמץ, תשבור את הקמצנות. זה הוא מרמז פה רבי נתן, שבור את הקמצנות, אתה נותן פדיון, תשבור את הקמצנות. אז יש סיכוי שזה יהיה מספיק. וזה גם כן לא תמיד אפשר. רבנו שהוא חזר מארץ ישראל, הוא נסע לרבי מרדכי מנסחי, זה היה כבר חולה מאוד, זה היה כבר המחלה האחרונה שלו, ממש כמה ימים לפני שהוא הסתלק. והוא רצה לתת לרבנו פדיון 10 אדומים. זה סכום אדיר, סכום שבזמן ההוא עשה לזה משהו כמו, אני לא יודע, 100,000 דולר, סכום גדול, סכום עצום, רבנו לא רצה לקחת. ואחר כך שהוא הלך משם ושאלו אותו למה לא רוצה לקחת, הוא אמר שבשביל להתרפא מהחולי שהיה לו, הוא צריך לתת את כל מה שיש לו, למכור את הבית שלו, את כל מה שיש לו, את הכל לתת, אז הוא יכול לפדות אותו.
אבל זה אי אפשר להגיד לבן אדם, הוא אמר, אי אפשר להגיד, צריך להביא, הוא צריך להבין את זה לבד, לא הבין את זה לבד, אז אין מה לעשות. אז אין מה לעשות, אז גם לפעמים יש צדיקים כמו שרבי נתן אומר, תלמד אותי כמה איש הזה צריך לתת, ולפעמים הצדיק לא יכול להגיד לבן אדם כמה הוא צריך לתת, הוא צריך לבד להרגיש. אז את הסימן שנתן לו, אל תהיה קמצן. תיתן ככה שיהיה לך כבד, שתרגיש בלב ככה, זה סימן טוב, זה סימן שאתה באמת מוכן לסבול בשביל לחזור חזרה לדרך הישר, ואז הצדיק יכול לפעול עם זה, יש לו כוח. אבל אם זה אדם לא נתן כזה פדיון, לא נתן מספיק, אפילו שלא לא היה קמצן, זה לא היה מספיק, אז מה הצדיק יגיד לו? או כמו רבנו, הוא לא רצה לקחת את הכסף, או שהוא ייקח את הכסף, הוא רואה שהבן אדם הזה יש לו רשימה של דינים מכל הכיוונים, עומדים עליו ככה איומים מלמעלה, והבן אדם לא יודע כלום, הוא עכשיו מרגיש כואב לציפורניים, דוקר לו הציפורן ברגל, זה מה שהוא מרגיש, אבל הוא לא יודע שעוד מעט עתיד לבוא אליו, ואז הוא עושה לו פדיון אחר. לפי מה שהוא נותן, הוא אומר, אני יכול להוריד ממנו איזה חמש, איזה כמה איומים, להקל עליו את החיים, מה שהוא לא יודע בכלל. אז יכול להיות שזה לא יועיל למה שהוא ביקש, אבל זה ודאי מועיל. בוודאי שהפדיון מועיל. רק הצדיק, מה שהוא יכול, הוא עושה. אם הוא לא יכול, אז הוא לוקח את זה למקום אחר. זה אפשרות אחת, יש עוד תירוצים לשאלה הזאת. בכל אופן, יש פדיון הכולל. פדיון הכולל, זה אחד, זה פדיון אחד, יש כזה פדיון שכולל את כל ה-24 בבתי דינים, ויכול להמתיק את כל ה-24 בבתי דינים, ולזה הפדיון צריך את רצון. זה באמת לא בכל שעה. זה אי אפשר לעשות בכל שעה. צריך לזה את רצון, כמו בשבת ממנחה, התגלות מצח הרצון. ואפילו הצדיקים אומר רבנו, לאו כל אחד יודע, זה הפדיון. הפדיון הכולל, זה באמת דבר נסתר. זה גם הצדיקים לא יודעים את זה, ולא נמצא כמחת בדרה שידע זה הפדיון. את הפדיון הזה יש רק אחד בדור שיודע. באמת, את ה-24 בתי דינים, ה-24 פדיונות, יש הרבה צדיקים שיודעים. את הפדיון הזה יש רק אחד שיודע. ופעמים, אפילו כשזה הצדיק עושה פדיון, אף על פי כן אינו מועיל. גם הפדיון הזה יכול להיות שלא יועיל, וזה מחמת, כי גם למעלה טבעים לזה מאוד לפדיון כזה. גם בשמיים מחכים שיגיע כבר פדיון כזה. כי לאו כל בכל פעם בא להם מלמטה פדיון כזה, שיוכל להמתיק כל ה-24 בתי דינים בבת אחת. אבל כן, כשבא להם זאת ההמתקה, אז הם משתמשים עם זה למה ליצור דבר אחר. נכון שאותו בן אדם יש לו איזו צרה מאוד גדולה, והוא הצליח באמת לעורר כזו את רצון, ולעשות פדיון כזה אצל צדיק כזה, ובכל זאת הוא לא יקבל, למרות שעשה את כל מה שצריך, הוא לא יקבל את הישועה שלו. משתמשים עם זה בשמיים דבר יותר גבוה, דהיינו שזה הפדיון והמתקה נעשים גרים. כי כל זמן שיש עבודה זרה בעולם, חרון אף בעולם. כי כל זמן שיש עבודה זרה, יש חרון אף. אתה רוצה להמתיק את החרון אף, תמתיק את העבודה זרה, לא יהיה חרון אף. ורבי נתן אומר שבאמת זה לא מועיל, אבל זה רק לפי שעה. בסוף זה גם יועיל לו גם כן. רק שזה מתעכב קצת. כך הוא מסביר, הוא תולה את זה בפסוק, יחל ישראל על השם, כי עם השם החסד והרבה עם עובדות. מה זה הרבה עם עובדות? יש לו הרבה פדיונות לפדות, יש לו הרבה דברים לפדות. אז יחל ישראל אל השם, תחכה, הבאת הפדיון, תחכה, תיחל אל הישועה שלך, כי מה שם החסד, הוא רוצה לעשות לך טובה, אבל הרבה עם עובדות, יש לו הרבה דברים, הרבה פדיונות שהוא צריך לעשות, אז הוא יכול להיות שהוא לקח את הפדיון שלך קודם לדבר אחר, אבל בסוף בוודאי יגיע גם הפדיון שלו. והדבר האחר זה לעשות גרים, וזה היה עבודת משה רבנו עליו השלום. כל ימי חייו, וגם לאחר מותו, משה רבנו לא מפסיק לעבוד, גם כל ימי חייו, גם לאחרי מותו, הוא עוסק בעבודה הזאת, בפדיון הכולל הזה, כי השתדל לקרב הערב רב כדי לעשות גרים, זה העבודה שלו, לעשות גרים, לבטל את העבודה זרה, הוא לא עובד בקטנות, לבטל את החרון אף, הוא עובד לבטל את העבודה זרה, שאז ממילא לא יהיה חרון אף, וכו', ולכן נקבע בעוד מול בית פאור, וכו' וכו'. אז הפדיון הזה, הוא אומר, זה העניין של קריאת שמה, בכל יום שקוראים פעמיים, בכל יום קריאת שמה, שעיקר אמונה קדושה, ההפך עבודה זרה, אלא אחר כפירות, בחינת שמד. כי משה עומד בין שמד לרצון, זה הוא מסביר כאן בתורה הזו שדילגתי, קראתי, עכשיו נחזור את זה, שמד לרצון, שמד זה, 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 זה הפך האמונה, עבודה זרה, שאדם שממיר את דתו, נקרא משומד, שעבודה זרה נקראת שמד, שמד זה גימד של 344, שין זה 300, מ-40, ודלת זה 4, שמד, ורצון, רצון, שזה הרצון העליון, הפדיון העליון, זה גימד, זה היה 346, רצון, רש צדיק זה 290, ונון וב זה 56, 246, בדיוק באמצע, בין 344 ל-346, זה משה, 345, שהוא עומד בין שמד לרצון, וזה משהו נקבר מול בית פאור, הוא לא יורד לתוך בית פאור, על הגבול הוא עומד להוציא משם את כל, למתיק את כל הכתרוגים שלו, ולהוציא משם את כל מי שנפל לתוך השמד, להוציא אותו חזרה לרצון, לעלות אותו משמד לרצון, זה עבודה של משה, לעלות משמד לרצון, וזה הקריאת שמה. והעיקר הקריאת שמה הוא קוץ הדעות דלת, שהוא בחינת הצדיק המובה.
הקוד של עוד ד' זה הצדיק, מה זה הקוד של עוד ד'? יש שתי אותיות גדולות בפסוקים, בפסוק אל תשתחווה לאל אחר, לא תשתחוו לאל אחר, שם הרש גדולה, שם הרש של אל אחר, הרש היא גדולה, קוראים אותה בגדול, ובקריאת שמע, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, הד' של אחד הוא גדול, אל אחר זה רש גדולה, השם אחד זה ד' גדולה, ומה ההבדל בין רש לד' זה הקוץ, הרש אין לה קוץ, היא עגולה מצד ימין, והד' יש לה קוץ מצד ימין, היא מרובעת מצד ימין, והקוץ הזה זה הצדיק, שם הצדיק נמצא, שם תלוי הכל, שום דעת נקודת משה, שמעלה משמד לרצון, כי על ידי קוץ הדעות ד', על ידו מבטלים ומכנים, אל אחר, כי אם אין את הקוץ הזה, זה אל אחר, ואם יש את הקוץ הזה, זה השם אחד, כזה, שהבדל תאומי, אם יש את הקוץ או אין את הקוץ, זה, אם יש את הצדיק או אין את הצדיק, יש את הצדיק, זה השם אחד, אין את הצדיק, זה אל אחר. אז על ידי הקוץ הזה, עד הקוץ הדעות ד' מבטלים ומכנים אל אחר ונכללים באחד, שהחילוק ביניהם הוא רק קוץ הדעות ד' ולכן צריך להערך בי, לכן צריך להעריך בד' אחד. כמובן, היינו כאן, כי קוץ הדעות ד' מנת הצדיק, שמנת משה, שמעלה וכו', משמד לרצון, וזה מנת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אחרי קריאת שמה, שזה הרצון העליון, הייחוד העליון, על ידי זה, אחרי זה תכף אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כי איתה מובא שפסוק שמה ישראל שבו 25 אותיות, ובחינת ייחוד העילה, זה נקרא ייחוד העילה, ייחוד עליון, יש בו 25 אותיות, משמע עד אחד, וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שזה הפסוק שאחריו, יש בו 24 אותיות, יש פה עוד אחת פחות, ובחינת ייחוד התתאה, זה ייחוד העילה וייחוד התתאה, שההבדל בין ייחוד העילה לייחוד התתאה, מה זה ייחוד? ייחוד זה לייחד את השם, לגלות את השם בכל דבר, אז הייחוד היחיד או ייחוד העילה הוא בסתימת עיניי. הקרא, שמה ישראל, ייחוד העילה, זה שאדם מתברר לו שאין עולם, יש רק השם, השם אחד, אין עוד מלבדו. אין שולחן, אין כיסא, אין מצלמה, אין כלום, אין אני גם כן כלום. לכן בקריאת שמה מוסרים את נפשו הקדוש השם, גם אני לא קיים, יש רק השם לבד. זה ייחוד העילה. וייחוד התתאה זה ייחוד יותר, הוא נקרא ייחוד התתאה, אבל הוא יותר קשה מהייחוד העילה. ייחוד התתאה זה לגלות את השם בכל דבר. גם בזה יש השם, וגם בזה יש השם, וגם בי יש השם, וגם בזה, כל דבר יש בו את השם, הוא רואה את השם בכל דבר. אז ייחוד העילה זה בעצימת עיניים. אין כלום, יש רק השם לבד, זה יותר קל. ייחוד התתאה זה הוא רואה שיש עולם, הוא רואה שיש עוד דברים, אבל הוא יודע שאין עוד דברים באמת. בכל דבר זה השם שם, זה לא זה הדבר כמו שזה נראה. זה ייחוד הרבה יותר קשה, שהוא לא מתעלם מהמציאות, אלא הוא מבטל אותה באופן גבוה יותר. וגם כשיעקב אבינו רצה לגלות את הקץ, ככה כתוב בגמרא, זה עוד מעט הוא הביא את המדרש הזה, אולי יש פה מסכת פסחים. מסכת פסחים, הוא מביא את המדרש הזה, שביקש יעקב לגלות את הקץ, כאן הנה זה, ויקרא יעקב לבניו ויאמר יאספו, ואגיד עליכם, ביקש יעקב לגלות לבניו קץ הימין. הכוונה לגלות את הקץ, כלומר להביא את הקץ, לא רק לגלות להם מתי שזה יהיה. מה זה מעניין מתי שזה יהיה? רוצה לגלות, כלומר להביא את זה לגילוי. ונסתלקה ממנו שכינה, השכינה פרחה, הסתלקה. אמר דף נ"ו. אמר, שמא חס ושלום יש במיתתי פסול, כי אברהם שיצא ממנו ישמעאל, ואבי יצחק שיצא ממנו עשיו, אז יכול להיות כמו שלאבא יצא ממנו עשיו, וסבא יצא ממנו ישמעאל, יכול להיות שגם אחד הבנים שלי הוא פסול. אמרו לו בניו שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. אמרו כשם שאין בלבך אלא אחד, כך אין בלבנו אלא אחד. אמרו לו אף אחד פה לא פסול, כולנו דבוקים באמונה, השם אלוקינו השם אחד. באותה שעה פתח יעקב אבינו ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז יעקב אבינו שמע את זה, אמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אמרי רבנה, נכי נעביד. אז אמרו, שאלו חכמים עכשיו לגבינו, מה אנחנו נעשה? נאמרו, אם תאמר עכשיו, שאנחנו קוראים קריאת שמע, נגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? לא אמרו משה רבנו. בתורה לא כתוב את זה. בתורה כתוב שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך, לא כתוב ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז משה רבנו דילג על הדבר הזה. אז איך נגיד את זה? לא נאמרו, אז לא נגיד את זה. אמרו יעקב, הרי יעקב כן אמר את זה. אז מה אנחנו נעשה? נאמר או לא נאמר? התקינו שיאמרים אותו בחשאי. אז תקנו חכמים, להגיד אותו אבל בלחש, כזה באמצע, להגיד ולא להגיד, להגיד אותו בשקט. אמר רבי יצחק המדבר רבי עמי, משל לבת מלך שריחה ציקי קדרה. זה דומה לבת מלך שריחה ציקי קדרה. ציקי קדרה זה החלק הנמוך שדבוק לסיר, שכשזה מבשלים את התבשיל, למטה זה נשרף קצת ונדבק לסיר. וזה שם הטעם שזה הוא הכי חזק.
הטעם של התבשיל של נדבק, של ציקי קדרה, הוא הכי חזק מכל התבשיל. אבל זה בזוי, זה דבוק, זה קשה כזה, זה פריך כזה. אבל היא הריחה, רצתה את זה, היא תמתה לאכול מזה. מה היא תעשה עכשיו? אם תאמר, יש לה גנאי. אם היא תגיד שהיא רוצה את זה, זה בושה. מה, בת מלך רוצה את השרוף של האוכל? בת מלך אוכלת את האוכל. אז מה, היא תגיד, יש לה גנאי, לא תאמר, יש לה צער, היא רוצה את זה. מה, היא בת מלך, לא בת מלך, היא רוצה את זה, אז יש לה צער אם היא לא תגיד. מה היא תעשה? היא עומדת, לא יודעת מה לעשות. התחילו עבדיה, להביא בחשאי, או להביא לה בחשאי. אז התחילו עבדיה, להביא לה בחשאי. ראו שהיא רוצה את זה, אז הביאו לה את זה בשכחה, בלי שאף אחד יראה. בלי שאף אחד ירגיש. אז ככה גם קריאת שמע, שאני לא יודע איך להשוות את זה עדיין, עד שנלמד את הדף הבא בליקוטי הלכות, שיש פה איזה בת מלך שהיא רוצה, מה, לא יודע מה היא רוצה, ואי אפשר להביא לה את זה, כן אפשר, לא אפשר, אז הוא הביא לה את זה בשקט. זה הדבר הכי שאני רואה משותף בין שני הסיפורים, שגם קריאת שמע, אנחנו לא יכולים להגיד את זה, לא יכולים לא להגיד את זה. אז אומרים את זה בשקט, גם היא לא יכולה להגיד את זה, לא יכולה להגיד את זה, אז הביא לה את זה בשקט. אבל מי זה בת מלך, מה זה הסיקי קדרה, זה נראה בהמשך. בכל אופן רואים שהשבטים, הם אמרו את הייחוד העליון. הם אמרו שמה ישראל. ויעקב אבין, הוא אמר את הייחוד התחתון, ברוך שם כבוד נחתו לעולם. הוא שהרבה יותר גדול מהם, רק הוא יכול לעשות את הייחוד התחתון. והם עושים רק את הייחוד הפשוט, הייחוד העליון. רואים שהייחוד התחתון הרבה יותר גבוה מהייחוד העליון. למרות שהוא נקרא תחתון. למה הוא נקרא תחתון? כי הוא נעשה למטה, הוא רואה את העולם ואומר, הנה פה השם ופה השם, הוא גלה את הקדוש ברוך הוא בכל מקום. לכן הוא נקרא תחתון, אבל באמת בשכל שבו הוא הרבה יותר עליון. אז על כל פנים יש לנו שני ייחודים. שמע ישראל וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ושמע ישראל יש לו 25 אותיות, וברוך שם יש לו 24 אותיות, יחד 49 אותיות. וה-24 אותיות של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, הם 24 בתי דינים. אלה ה-24 בתי דינים, כל האותיות האלה, ברוך, שם, כבוד, כל אות כנגד אחד מהבתי דינים, כי שם למטה, שם אני מסיים בבתי דינים, כי כל הבתי דינים הם רק למטה, למעלה זה הכל רחמים גמורים, השם לא כן השם אחד, אין עוד מלבדו, אין כלום, אין שם דינים, אין שם כתרוגים, אין שם כלום, יש הכל רחמים, אבל למטה, לכן זה 25, ששם זה עולם העליון, זה למעלה מכל דין, מכל שמאל, אין שם שמאל. אבל ברור שהם כבוד מלכותו לעולם ועד, שם יש דינים, שם יש 24 בתי דינים שצריכים להמתיקן על ידי הערת מצח הרצון, שזה נמשך על ידי הצדיק, בנת משה. משה הוא זה שעוסק לעלות משמד לרצון, הוא בא להעיר את הרצון אל תוך השמד, והוא הקוץ עוד דעות ד', הוא נמצא בקוץ של העוד ד', להמשיך באמת את הרצון העליון, מרעבה דרעבין, לשם, למטה, 24 בתי דינים, להמתיק את כולם, לעשות גרים, וזה מנת מה שזיכה אותנו לומר בכל יום פעמיים שמה וברוך שם. לכן הקדוש ברוך הוא באמת ציווה אותנו להגיד את זה פעמיים בכל יום, מן התורה פעמיים, מדרבנן חמש פעמים. מדרבנן מוסיפים עוד שתיים, אחד בתחילת הקורבנות, בתפילת שחרית, אחד בתפילין דרבנותם, והאחד האחרון בקריאת שמע למיטה. זה עוד שלושה שיש לנו, עוד שלושה קריאות שמע של מדרבנן, אבל מדורייתא פעמיים. מה, למה קוראים קריאת שמע פעמיים בכל יום? להמשיך מבחינת ההמתקה של ייחוד העילה. זאת אומרת, 25 אותיות ששמע ישראל, שעיקרם קוץ עד דעות דלת, זה נמשך מערת הרצון העליון, להמשיך משם, מערת 24 בתי דינים הנעל, פשוט לעשות פדיון, קריאת שמע פודה את הבן אדם מהאיסורים שמעיינים עליו ביום שהולך לבוא, ובלילה שהולך לבוא. שזה מנת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שיש בו 24 אותיות. להעיר מנת ייחוד העילה, מנת ייחוד התתה, שיהיו נמתקים גם למטה כל הדינים שהם 24 בתי דינים כנעל, עד שהתבטלו כל הקליפות וכל הכפירות שבעולם, עד שיעלו כל הניסוצי הקדוש, ניסוצות הקדושה שנפלו למטה, למטה מאוד מאוד. כי המתקת הדינים, הדינים הם אלה שאוחזים את הניסוצות שנפלו. הניסוצות שנפלו אל עמקי הקליפות, איך הם נפלו לשם? הם נפלו לשם, היה איזה קלקול שהיה. היה איזה קלקול, ומחמת הקלקול נעשתה שבירה, ומהשבירה נפלו הניסוצות למטה. עכשיו, כשהם נפלו למטה, הדינים של למטה, הם טובים את זה, הם טובים את זה לעצמם, אם זה שייך אלינו, זה היה פה קלקול, עכשיו אנחנו, זה שלנו, זה נפל אלינו, זה כבשנו את זה, זה שלנו. לך עכשיו תוציא את זה מהם, צריך להמתיק את זה. ולהמתיק את זה פירושו לתת להם חיות אחרת, לא משם, אלא חיות קדושה, חיות נכונה, חיות אמיתית, זה עבודה מאוד מאוד קשה, זה המתקה, זה הרצון העליון, להמשיך רחמים וחסדים לשם, לשחרר את הניצוצות שנלכדו שם. וזה העבודה של משה רבנו, זה בדיוק העבודה, להמשיך את הרחמים, את החסדים למטה, למטה, להוציא משם את כל הניצוצות הקדושים שנפלו, להשקיט את הבעלי דינים, שלא יקטרגו, עד שיתגיירו גרים רבים, ועל ידי זה
על ידי זה יוצאים באמת אפילו מהקליפות, אפילו מהמעשית רחם, מהם עצמם גם כן עולים לרצון. זאת אומרת, עבודת הצדיק מנת משה, שמעלה משמד לרצון. זה העבודה שלו כל ימיו. כל הזמן, בחייו אחרי מותו, הוא אומר, כל הזמן זה כל מה שמעניין אותו, זה איך לשחרר, לעלות את כל הניסיונות הקדושים, ולהביא את העולם לתיקונו. וכל זמנת מנתת ימי הספירה, ממוחרת השבת, ממוחרת השבת השביעית, שזה 49 יום, 25 ו-24, כנגד נשמה, וברוך שם, כי בהם עוסקים למתיק תוקף הדינים, בידי הנפת עומר סעורים, בידי הספירה לעומר, וכולי כידוע. כן, נקרא גם את זה, כי 49 ימי הספירה, מבחינת ממתת אותיות שבשני פרשיות של קריאת שמה. שמה וברוך שם כבוד מלכותו, שני פסוקים של קריאת שמה. שמה וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, לכן יש 49 ימים, ימי הספירה, 25 הראשונים, שיש בהם 25 אותיות, 24 אותיות, להמשיך המתקה, מבחינת 24 עטוון, דהיתמר עלה יוקית קוטב ורחו, לבחינת כפדל כפדלת, דהיתמר עלה בגלות על יישוב דח נחלם. אז 25 זה קו, קף ה, אז על זה נאמר קוטב ורחו, שצריך להמשיך, לברך, להבריך את, את השפע, את הברכה, מברכת כהנים, מהרצון העליון, אל הגלות, אל תוך המלכות שנמצאת בגלות, על יישוב דח נחלם. דח זה 24, זה מבחינת פדיון העליון הכולל, הוא אומר, הוא מביא פה תיקוני אריזה, ליקוטי ארי, ליקוטי תורה, וליקוטי על ישעיהו. הוא אומר, מי שיצטרך, ירצה לראות שם, יסתכל בישעיהו, ליקוטי תורה, יראה את הסוד הזה, שצריך להמשיך את ההערה מ-24 קוטב ערכו, מ-25 קוטב ערכו, ל-24 בתי דינים, שעל יישוב דח נחלם, להעלות את השכינה מן הגלות. אחרי זה 24,000 תלמידים של רבי עקיבא שמתו, כי צריך אהבה גדולה בינינו, כי אם אנחנו רוצים באמת לקבל את הייחוד, את הייחוד, את ההמתקה של הצדיק, צריך להתחבר יחד הרבה. ואצל רבי עקיבא, בתלמידים, נקצר את זה, היה קושי בדבר הזה. לא היה להם חיבור שלם, אז היה להם קשה לקבל את ההמתקה מרבי עקיבא, שהוא הקוץ עד דוד דלד, ולכן 24,000, דווקא 24, מתו במאה הספירה, דווקא במאה הספירה, עד שבא רבי שמעון, אנא בחביבות הטל, ילדי האהבה והחיבור, אפשר לקבל עכשיו את ההערה הזו, באמת שיוציא גם אותנו, כי אנחנו אותם הניצוצות המסכנים של ייחודיים שם. אנחנו מחכים, מתי יגיע האור אלינו, שגם אני, יומתק הדינים שנחזים בי, שגם אני אוכל לצאת ולעלות, להתקבל בתשובה. וזה שאמרו אותנו זה עליין ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שאמרו יעקב קודם הסתלקותו, כמו שדרוש לרשו לפסוק, ויקרא יעקב אל בניו, שקראנו עכשיו במסכת פסחים. ויאמר יאספו, שביקש אז לגלות את הקץ, הוא רצה להביא את הגאולה. יעקב אבינו ראה, הוא ראה שהכל שלם, הכל מוכן, יש לו 12 בנים, כולם שלמים, שהם הם למעשה אלה שצריכים לקבל את ההמתקה. הוא עומד בקוצת דעות ד' בשמה ישראל, ועכשיו הוא רוצה להמשיך את העיירה העליונה, אלה הם מוכנים לקבל, הכל שלם אצלם. מה יעצור עכשיו את הגאולה? ונסתכל, אמנו שכינה, פתאום הוא ראה שזה משהו פה חסר, ואמר, שמש פסול במיטתי. הוא אמר, בטח הפסול הוא בילדים, כי הוא בעצמו, הוא לא, יעקב שלם, הוא לא היה חסר כלום. בטח אחד מהבנים חסר. פתחו ואמרו, שמה ישראל, השם אלוקינו השם אחד, כשם שאין בלבך על האחד כך וכו', כך אין בליבנו על האחד. פתח יעקב ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואמרו שם, למרו, לא אמרו משה, מה אנחנו נעשה, נגיד או לא נגיד, משה הרי לא אמר את זה, יעקב כן אמר את זה, עד שהתחילו לומר את זה בחשל, למשל לבת מלך וריח ציקי קדרה וכו'. כי יעקב סבר שכבר יכול לגלות את הקץ, לגלות את הקץ שוב, הכוונה לגמור את התיקון, להביא את הקץ לגילוי. מחמת שראה מיתתו שלמה וכולם חזקים באמונה הקדושה בו יתברך, יש כזה אהבה בין האחים, ואפשר עכשיו להמשיך את העיירה, והכל פתוח, הכל מוכן, אין, לא חסר שום דבר. אבל כשראה שסלקה ממנו שכינה, הוא ראה שמשהו פה לא פועל, משהו פה חסר. אז החשש הראשון שלו היה שאולי אצל בין הבנים חסר משהו. סבר שם יש פסול במיטתו, פתחו ואמרו שמע ישראל, כשם שם בלבך אחד. מיד הבין יעקב שאף על פי שבניו כולם חזקים באמונה הקדושה, אף על פי כן עדיין לא הגיע העת לגלות הקץ סתום. ישר הוא הבין, אומר רבי נתן, לא היה לו תמיהה על הדבר הזה, הוא ישר הבין מה הקדוש ברוך הוא מתכוון, למה השתקעת ממנו שכינה? כי ראה והבין תכף שעיקר עיכוב הגאולה, מחמל שצריכים לעלות כל הקדושות הנפולות, עד שיעלו הגרים וכל הרחוקים מהקדושה מאוד. הוא הבין, ישר הוא הבין שמה שחסר זה מרדכי סופרים. זה הבעיה, תקוע שם למטה באיזה קליפה, ואי אפשר לגמור את התיקון עד שיעלו אותו גם כן. ושזה אי אפשר, כי מדי שמאירים הייחוד העליון, בנת שמה, הייחוד התחתון, שמנת כבדה לדעתוון, שברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד כנל, שעדי זדה כמה לי משמד לרצון, צריך להמשיך כזאת הערה, לא מספיק שהיא תגיע ליעקב, לרובן, שמעון, לוי, יהודה,
זה לא מספיק, להמשיך את זה אליהם, זה לא מספיק, צריך להוריד את זה עוד הרבה, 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 הרבה יותר נמוך. יש שם איזה אחד תקוע למטה, למטה, שלהמשיך אליו את האור, זה משהו אחר לגמרי, זה סיפור חדש לגמרי. וישר יעקב אבינו הבין שזהו, זה הסיבה לשכינה שהסתלקה. השכינה רוצה גם את מרדכי סופרי. היא לא מוכנה לוותר עליו, היא ריחה ציקי קדרה, אחד שנשרף, שרוף כזה. אבל זה מתוק, היא מרגישה ריח טוב, טעם טוב, יודעת שזה טעים מאוד, אם היא תצליח לקבל את זה, יהיה כזה טוב, יהיה כל כך כל כך טוב. רק מה, הוא דבוק לסיר, הוא דבוק למטה, איפה שהאש, שם אוהב את האש. הוא ככה, על כן פתח יעקב מיד ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. היינו, ששם כבוד מלכותו עד ברוך ומבורך תמיד, לעולם ועד. שהקדוש ברוך הוא, אין דבר כזה, אין מקום שהקדוש ברוך הוא לא שם, בכל מקום הקדוש ברוך הוא שם. כי אפילו בכל המדרגות התחתונות מאוד מאוד, מבורך שם כבוד מלכותו. הקדוש ברוך הוא נמצא גם שם, אפילו איפה שאני נמצא. הוא בוודאי יגמור את שלו, ויגלה כבוד מלכותו לעין כל. יגיע הרגע שכולם יראו שכל מה שהיה פה, זה לא כמו שזה נראה, זה אחרת לגמרי, זה כבוד השם ככה. ככה מפה דווקא יעלה כבוד השם, וכולם יראו שהשם הוא מלך על כל הארץ, אפילו בקליפות, אפילו במקומות הכי נמוכים, אפילו במקומות הכי שרופים. אבל מחמת זה בעצמו, כל עיקר עיכוב קץ הגאולה, אבל זה לוקח הרבה זמן. כי הקץ אטום וחתום מאוד מאוד, ואי אפשר לגלותו. אי אפשר לגלות עד מתי זה יימשך, כמה זמן זה ייקח, למה אי אפשר? מה כל כך קשה? הוא אומר, מחמת שיש בזה סוד גדול. יש בזה סוד. הדרך שבא לגלות שהקליפות, שזה הפך הקדושה, כי אדם שהוא אחוז בקליפות, הוא מתנהג הפך הקדושה. הוא עושה מה שהקליפות אומרים, הוא כמו שפוט שלהם, הוא כמו עבד שלהם, הוא עובר עבירות, הוא עושה דברים רעים, הוא מלא מידות רעות, הוא לא מתגבר על עצמו. זה איפה כבוד השם, זה גועל נפש, צריך להשמיד בן אדם כזה. אז ככה, זה הדינים טובים, זה הדינים טוענים, שצריך להשמיד בן אדם כזה. והצדיק לא מוכן בשום אופן, לא, מה פתאום להשמיד, יש לי דרך להעלות אותו, מה הדרך? סוד גדול. יש בזה סוד גדול. מחמת שצריכים להעלות הניצצות הנפולות מאוד מאוד, שאי אפשר להעלות אותם כי הם בסוד נפלא. יש פה סוד גדול שאי אפשר, אין שכל בעולם שיוכל לשכנע את הבית הדין לשחרר את הניצוץ הזה. אין בעולם שכל, הבית הדין לא יכול לתפוס רחמים גדולים ועצמים כל כך שהצדיק מכיר, שהצדיק גילה אצל הקדוש ברוך הוא רחמים כאלה שאפשר להציל גם אותי, אפשר להחזיר גם אותי בתשובה, אבל הרחמים כל כך גבוהים, כל כך גדולים שבעלי הדינים לא יכולים להבין אותם, הם לא יכולים לתפוס את זה, זה נגד כל היגיון, זה נגד כל שכל. אז יש בזה סוד, ועל כן לא אמרו משה בתורה בפירוש, אף על פי שמשה בוודאי ידע מזה. מה תגידו, אולי משה לא ידע מזה? הוא בטח ידע מזה. כי רק הוא גילה לנו ומסר לנו הסוד שיעקב אמר אז בשעת הסתלקותו, ברור שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מאיפה אנחנו יודעים שבשעה שיעקב הסתלק הוא אמר ברור שם כבוד מלכותו לעולם ועד? כי אין לנו יודעים שום דבר שנעשה בימי אבות, כי אם על ידו, הכל ממשה, הוא סיפר את הסיפור הזה. אז ודאי שהוא ידע את הסוד הזה. אז אם הוא ידע את הסוד הזה, למה הוא לא אמר את זה? בגלל שזה סוד. יש איזה כזה סוד, אז אי אפשר לגלות את זה, אז הוא שתק, הוא דילג על זה, כאילו שזה איננו. אבל אף על פי כן לא אמר ברוך שכבוד מלכותו לעולם ועד בפירוש בתורה, כי הוא סוד כמוס ונעלם, ואי אפשר לגלותו בתורה שבכתב בפירוש. בשום אופן אי אפשר לגלות את זה, ברגע שיגלו את הסוד הזה, לא רק שזה לא יועיל, הם ייקחו את הסוד הזה אליהם, הם ימשכו את זה לעצמם. כמו שאנחנו יודעים באמת, שכל שכל, כל רחמים שהצדיק מגלה, כל אחד מכיר את זה על עצמו, ישר, ברגע שהוא יודע מה הסוד הזה, אומרים לו שיתה שינה, ישתפך הכל לטובה, אז הוא ישר, הוא נראה, ישר הוא מתקרר. מקודם הוא היה דואג, והיה מתאמץ, והיה אומר, הנה, אני צריך להיזהר, מי יודע מה יקרה לי, אני חייב לשמור את עצמי. אומרים לו, שינה, ישתפך הכל לטובה, אז הוא עוזב את המילה, יפכו גם את זה לטובה. ישר זה מקרר אותו. למה זה מקרר אותו? כי הקליפות לוקחים את זה, ישר הם לוקחים את זה, כל דבר שמתגלה אל הבן אדם, ישר הקליפות שאוחזות בו, ישר לוקחים את זה, ומחלישים אותו מחמת התורה הזאת שהוא למד, הוא לומד תורה וזה מחליש אותו, הוא לומד תורה וזה מפיל אותו. אז מה עושים? זה משהו רבנו, סטוק, אל תגלה לו, עדיף לא לגלות לו, ובאמת עדיף לא לגלות לו, באמת תראו שלא מגלים לנו את זה בפירוש, רק הוא מספר לנו שיש כזה סוד, אבל אנחנו לא יודעים מהו, איך באמת יוציאו אותי מפה, איך אני אחזור בתשובה, איך זה יצליח. אני לא יודע, אני רק מאמין ברבנו שהוא יודע, אבל הוא לא מגלה איך הוא הולך לעשות את זה. ולא סיפר איך הוציאה. איך שהוציאה לא סיפר. אבל כן התקינו לומר אותו בחשאי. אז לכן התקינו לומר את הסוד הזה, את הפסוק הזה בשקט, משל לבת מלך, שהריחה ציקי קדרה. שמבחינת ריח הקדושות הנפולות הרחוקות מאוד, אומר, זה הציקי קדרה. זה הנשמה הזאת, הנשמות האלה שנפלו למטה לתוך הקליפות ונדבקו לתחתית של הסיר, שמונחים במקומות המגונים מאוד. זה מקומות נוראים, זה מקומות שיהודי לא שייך לשם, לא שייך שיהודי, זה בושה וחרפה, שיהודי נמצא שם.
אז השכינה העריכה את הריח של היהודים האלה. היא רוצה אותם גם, היא רוצה אותם שיחזרו בחזרה. תאמר, אבל אם היא תאמר שהיא רוצה אותם, יש לה גנאי. מה, כאלה פושעים את רוצה? כאלה יצורים מכוערים את רוצה? מחמת שמונחים במקום שמונחים. לא תאמר, אז מה, היא לא תגיד. כי זה בושה להגיד שהיא רוצה אותם, אז היא לא תגיד, יש לה צער. כי אף על פי כן, כל תשוקתה אליהם, כל מה שהיא רוצה זה רק אותם. היא רק מחכה בשבילם, רק רוצה שהם רוצה להחזרו, כשהם יחזרו, זה יהיה השלמות. מחמת שאפילו ממקומם שהם שם, ריחם הטוב עולה יפה. היא מריחה, השכינה מריחה, יש פה נשמות נפלאות, נשמות נהדרות. זה לא נשמות פשוטות, הנשמות האלה שנפלו כל כך, הן דווקא נשמות עליונות מאוד. והיא רוצה אותם, היא רוצה את הריח, היא מריחה את הטעם טוב שיהיה לה מהם. אז היא לא יודעת מה לעשות, עוד פעם, היא לא יכולה להגיד שהיא רוצה אותם, כי הם נראים נורא, אבל היא לא יכולה לוותר עליהם, כי היא רוצה אותם. על כן התחילו עבדיו להביא לה בחשה, זה עבדים של המלך, זה הצדיקים הגדולים האלה, משה רבנו, קוצה דעודה לידיהם, התחילו להביא לה את זה בשקט, בחשאי, כי משה ראה שנחשה ידי שקרב הערב רב קודם הזמן. משה רבנו, הוא עבד כל הזמן על הדברים האלה, והוא קרב את הערב רב גם כן בשביל זה, כי ערב רב זה קליפות נוראות, הם היו אנשים מאוד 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 מונחים בקליפות מאוד מאוד, והוא רצה להעלות אותם בדיוק בשביל זה, כי הוא רצה להוציא את הטוב מהם ולהפיל את הקליפות שאוחזות בהם, אבל זה היה מוקדם מדי, עוד לא הגיע הזמן לזה, זה הכוחות שהיה צריך בשביל לעשות את הפעולה הזו עם ערב רב לא היה עדיין בעולם. ומשה רבנו פשוט הוא האמין שיהיה ביכולתו להמשיך רחמים כאלה לתקן אותם, והוא טעה בזה. עד שאמר לו השם בהחלך רד, עד שכשהוא עלה לשמיים כל זמן שהוא היה בארץ, היה לו כוח לאחוז אותם ולהחזיק אותם שהם לא השתוללו. ברגע שהוא עלה לשמיים והוא עזב את הארץ, השרים התחילו להשתולל, התחילו להתפרע ועשו את העגל. עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד, לך רד, לך זה גימטריה 50, תרד משער ה-50, שזה הרצון העליון, שבזה תלוי הכל. הוא עלה למעלה להמשיך את הארץ שער ה-50, אבל בינתיים, כיוון שהוא עזב, הכל התפרק למטה. עד שהוכרח להסתלק על ידי זה, היה חייב לרדת, והוא ירד בלי שער ה-50, ואז הוא טיפל בדברים בכל כוחותיו, הוא בחר להיכנס לארץ ישראל, ששם השיג את זה מחדש, שהקדוש ברוך הוא לא הסכים על ידו, ועד שהוא הסתלק בהר נבו, הר נבו זה נון בו, נבו זה אותיות נון בו, שהוא חזר בשעת הסתלקותו, הוא חזר ועלה לשם, לשער ה-50, אבל כבר הוא שם, הוא כבר עלה למעלה. אז הוא ממשיך אחרי מותו לעשות את העבודה הזו, אבל עכשיו זה הכל על ידי יהושע. עכשיו כל העבודה זה על ידי יהושע. אז דייקה אותיות רד זה אותו רשע גדולה, שאמרת מקודם? לא חשבתי על זה, רש דלת. לא חשבתי על זה מעולם. לך רד. מה יש לו לראש את הגדולה? בסדר, זה הרבה, דיברנו על זה הרביכות מקודם. אתה תריך, צריך לעיין בזה, זה נראה לי חידוש עולמי מה שאמרת עכשיו. כן, רק צריך להרכיב אותו. כל הדברים שהם לא כתובים, אז צריך הרבה לדקדק בזה, שלא לטעות. אבל נראה לי, זה מרחוק נראה שזה חידוש עולמי. לך רד, רשת רד דלת, הרש של אל אחר והדלת של השם אחד. שההבדל ביניהם זה הקוצת דעות דלת, שכל זה המתקה, כל זה המתקה. אז הכל פנים, הערב רב שהוא קירב, הרי כל העבודת שלו זה לגייר גירים, לראות את הקליפות, הניצוצות שאפילו לקליפות, והקליפות הקשות. ודווקא על ידי זה הכל, הכל, הכל התקלקל, ועל ידי זה הוכח להסתלק, והתפשטו אותה בכל דרה ודרה. עכשיו, מאז, משה רבנו חוזר ומתפשט בכל דור ודור לתקן זאת. במובן בזוהר הקדוש ובתיקונים ובמאמנה ובכמה מקומות. אז מעכשיו, משה רבנו אחרי הסתלקותו עוסק לתקן את זה על ידי הצדיקים שבדור. שאין לך דור שאין בו השתפשטות של משה רבנו באחד הצדיקים. תמיד נמצא איזה צדיק שהוא הענב מכולם, והוא השפל מכל האנשים, מכל הצדיקים שבדור, ומשה רבנו מתעבר בו, וממשיך את העבודה הזו ממנו. וזהו בעצמו עניין הנעל, שכל הדרוש הזה סובב עליו, שהוא מה שגילה אדמור זה, שמשה עומד בנשמד לרצון, זה בדיוק העניין, שעומד בנשמד לרצון לעשות גרים, להעלותה משמד לרצון. כי אף על פי שלא גמר בשלמות כרצונו בחייו, והוא הוכח להסתלק על ידי זה, כי משה, האמת שהוא ידע מההתחלה שהוא לא יוכל לגמור את זה. הוא רק הדרך של הצדיקים זה שהם מאמינים שהשם יעזור להם, והם לוקחים, משקיעים את כל כוחותם, להשיג דבר שלמעלה מכוחותם, כי יש השם בעולם. ובאמת הוא יצליח בסופו של דבר, הוא לא יצליח בחיים לעשות את זה. והוא הוכח להסתלק על ידי זה, אבל זכה חולקה, אשרי חלקו, שנסתלק ברעבה דרעבין. בשבת במנחה, כלומר הוא נכלל ברצון העליון, עכשיו משה רבנו והרצון ומצח הרצון זה דבר אחד, רעבה דרעבין, רצון שברצונו, משה רבנו זה הכל אחד עכשיו, מה נראה שהסתלק שם, הכוונה שהוא נכלל שם, זה הוא בעצמו, ועל ידי זה יגמור ויגמור, לעלות כל הגרים, אז עכשיו הכוח בידו, רק מה צריך עכשיו? רק להמתין,
רק להמתין עד שהסוד הזה, שעל ידו מעלים את כל הגרים, את כל הניצוצות שנפלו, עד שהסוד הזה יגמור לברר את כל הבירורים, שזה דבר ארוך מאוד, מחמת שזה חייב להיות בסוד, שאי אפשר לגלות את זה, זה חייב להיות בהרמה, צריך פה להרים על הקליפות. יש פה דרך כזו שגם את הקליפות חייבים לרמות, אי אפשר פה להמתיק את זה בהמתקה הרגילה של ה-24 בתי דינים, כמו שאמרנו קודם, שצריכים להוכיח לבית הדין שיש לי דרך של רחמים. אין פה הוכחה, אין פה דרך של רחמים, לפי הרחמים הידועים, אלא יש פה רחמים עליונים ונעלמים נסתרים כל כך, שצריך לרמות את הבתי דינים, לרמות את הבעלי דינים, באופן שהם לא ידעו שמוצאים את הניצוץ משם, ורק בסופו של דבר הם יגידו, זה מה שפה היה. ואז הם כבר לא יהיה להם פתחון פה, כי יראו כולם שמלא הארץ דעת, השם כמה הם היה מכסים. אז פתאום כולם יראו שבאמת זה נכון, זה התוצאות כבר, התיקון נעשה. אז אין להם מה לקטרק כבר, זה אחרי הזמן. אבל לפני כל זמן שזה לא נעשה, אי אפשר לגלות להם כלום. שום דבר, אסור לגלות טיפה מהשכל הזה, מהסוד הזה. לכן לוקח המון זמן, כי יש מלחמה קשה, כי הם באים עם השכל. הם באים עם כוח הדעת, עם כוח הדין. ולפי הדין הם צודקים. לפי הדין הם צודקים. אז עכשיו מה לעשות? רק איננו לשמיים. שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, אין עולם, אין דינים, אין כלום, לא יודע כלום, יש השם בעולם. והצדיקים הם אלה שממשיכים את העיירה הזו למטה, להוציא גם אותי מהשיניים שלהם. ומחמת זה, משה רבנו ראה את הסוף, את העריכות של הדבר הזה, ואת הקושי של הסוד הזה, שאסור לגלות אותו. מחמת זה לא רצה לומר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם, והיית בפירוש בתורה שבכתב. כי ראה והבין שצריכים להעלים הסוד הזה. של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה קשה מאוד, זה אי אפשר לבוא איתו לבית הדין של מעלה, אי אפשר להמתיק דינים איתו בגלוי, חייבים לעשות את הכל בסתר, שהוא לעלות הקדושות הנפולות לעשות גרים, כי הערב רב במנת איסור חמץ, ושתו בזוהר הקדוש, וירם העם כי בושש משה, זה איסור חמץ, אני קשה קצת להבין את הדבר הזה, אני עד היום לא מבין את זה, אבל נקרא את זה, שם איסור חמץ, לא יודע מה עניין חמץ פה, אני לא, פשוט לא מבין את זה, אבל זה כתוב כאן, אז אני אקרא את זה. שמנת איסור חמץ, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, והעם כי בושש משה, בושש זה אותיות, זה נוטריקון, בא שש, שהשעה השישית, הגיעה השעה השישית ומשה לא ירד, אז לכן הם קפצו, הוא לא הגיע, הוא אמר שהוא יגיע, הוא לא אמר שהוא ירד, למה הוא לא ירד? זה משה, איש לא ידענו מה היה לו, כותב על זה הזוהר, מה זה כי בושש משה, דאפרשה בין שש לשבע, שבשעה שש, בערב פסח, בשעה שש, שעה שישית עדיין החמץ מותר, בשעה שביעית הוא אסור מן התורה, כאח ביום הראשון, אח למעט. שזה בא למעט מהיום הראשון את החצי יום. חצות יום. כן, חצות היום. והם הפרישו בין 6 ל-7, ב-6 חמץ מותר, ב-7 חמץ אסור. אני לא יודע, שוב, אני לא מבין מה זה קשור לכאן, אבל אני קורא מה שכתוב. כמו מה זה בתורה. הם החמיצו. כן, טוב, אז זהו, אז לא מבין את העניין של החמץ. חמץ אפילו באלף לא בתי. נכון. כמו מה זה טוב, איפה את הבצק? עוגות מצות, כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים, וגם ערב רב עלה איתם. בתורה בפירוש רואים שחיברו את הערב רב לעניין חמץ. והכן התקינו לומר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם עד בחשאי, כי הוא סוד כמוס ונעלם. ואי אפשר לומרו בכל רם בכל השנה, כי ביום הכיפורים. כדי שלא יתעוררו לקטרג, חס ושלום, ביום הכיפורים אין קטרוג. אז אפשר להגיד את זה בכל רב, אבל כל השנה שיש סכנה של קטרוג, צריך להעלים את הסוד של ברוך שם, שזה הסוד של המשכת הרצון העליון למקומות הנמוכים ביותר, ששם אין שום רחמים גלויים שיכולים לעשות משהו, שם הדינים כל כך חזקים, כל כך שולטים, שחייבים להעלים את הסוד הזה, אבל כל אחד צריך לדעת. עכשיו, אבל הוא שואל כאילו רבי נתן, אם ככה, אז משה צודק, אז תשתוק, אל תגיד למה יעקב אמר, ולמה אנחנו אומרים את זה בחשאי? למה אנחנו צריכים להגיד את זה? אז נשתוק גם אנחנו. רק גם אנחנו לא נגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם. הוא אומר לא, צריך להגיד את זה בלחש. למה? כי כל אחד צריך לדע בנפשו שבוודאי יגמור השם יתברך והצדיקים אמיתיים את שלהם. ויעלו הכל. ויגלו ויפרסמו שם כבוד מלכותו שמבורך לעולם ועד. צריכים לדעת שזה עתיד, זה עתיד לפעול, זה יגיע, זה לא שזה איננו. אם לא נגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, נחשוב שרק הצדיקים יכולים להשיג את זה. אבל אני אין מי שיעזור לי. אז לכן צריך להגיד את זה בשקט, כדי להודיע את זה לעצמי, שאני אדע, תדע לך, הצדיקים עוסקים לטפל בך, הם עוסקים להעלות אותך, והם יגיעו אליך, ובסוף, בוודאי, הם יגלו ויפרסמו שגם אצלך השם ברך נמצא. זה הסוד, לכן צריך לומר את זה בשקט. למה גם בשבת אתה אומר את זה? למה יש כיתוב בשבת? לא מבין בזה. לא יודע.
אם אין קטרוג, אז קושייה, אם יש קטרוג, אין קושייה, לא יודע. לא, אומרים על דרך ההרגל, זה לא, לא קשור, אומרים על דרך ההרגל. אז למה בכיפור אתה, למה בכיפור אתה... לא אתה אומר כל רם, כי ביום כיפור אין לך שום בעיה בכלל. ביום כיפור זה דבר מפורסם, ביום שבת זה לא בעניין. ההפך, שבת, מה שאני מבין, שבת יותר מעלה, לא במקרות מעלה של קדושה, אלא שהוא תדיר יותר. השבת יותר מפורסם. מה אומרת שגימטריה השטן זה 364. שיום אחד בשנה הוא לא שולט, זה יום הכיפורים. אז הנה, אז נראה שבשבת כן. לא כתוב בשבת. כי בשבת הוא גם נמצא, רק מה הוא מוסתר באיזה מקום. ביום כיפור הוא לא בכלל בכיוון. הוא קיבל את הזעיר המשתלח. זאת אומרת שבשבת הוא גם כן פועל. מה? זוהר הקדוש מביא... אין קיטרוג, אם אנחנו מעוררים אותו. אולי יש פתח. אבל לא, גם תגיד בפסח ששותים ארבע כוסות, שאומרים שהמזיקים לא שולטים, אז גם... משהו אחר. זה שימורים, משהו אחר. לא יודע, לא יודע את כל הדברים האלה. אני, ברוך השם, יש לי כזה, כמו סטנדאפיסט רגיל, אני יודע, את הטקסט אני יודע, מחוץ לזה אני לא יודע. התפקיד שלי לעשות צחוק, לשעשע אתכם, אבל תורה אני לא יודע. לא יודע, גם את זה, אפילו את הטקסט אני לא יודע. אבל ברור שיש פה דברים נעלמים, דברים נפלאים. אני מקווה, מקווה. אבל זהו, לנו טוב, לומדים תורה, ברוך השם. גם כן, רואים פה דברים נפלאים. תראה, רבי נתן מחדש פה חידושים שלא שמעתם אוזן מעולם. וזה היה ברור, זה היה בחשאי. זה היה בחשאי, כי אם לא, זה לא היינו יודעים. מה זה בחשאי? הוא אומר בכוכבי אור, רבי אברהם בן נחמן, הוא אומר שקברו של משה נתעלם מהבריות. הגמרא אומרת, שאם היו יהודים ממנו, היו באים לבקש על הגאולה, הייתה באה הגאולה. כשהם אוכלים את הקבר של משה רבנו. אז הוא אומר עכשיו שהתגלה הקבר של משה רבנו, שאנחנו כבר יודעים איפה הוא, שהוא נמצא באומן, אבל בכל זאת כשהוא הסתיר אותו, שאף אחד לא יודע שזה משה רבנו. כן, אז מעט מאוד באים לשם, אז גם אותו דבר, הסוד כבר התגלה, הסוד כבר נמצא בליקוטי הלכות, רק זה בחשאי, כי אף אחד לא יודע שהסוד שזה ליקוטי הלכות זה הסוד של התיקון, אף אחד לא יודע שזה התיקון כבר פה, זה התיקון, רק תמשיך, תחזיק את הליקוטי הלכות, אתה יצאת. זה הברוך של כבוד מלכותו לעולם ועד, שבכל אחד צריך לדע בנפשו, לדעת את זה בנפשו, באמת להיות חזק, בטוח בזה לגמרי, אפילו שאני רואה שזה לא הולך. זה שום דבר לא מצליח, הכל נשבר, הכל מתקלקל כל הזמן, שום תיקון לא עובד. צריך לדע בנפשו שבוודאי יגמור השם דבח והצדיקים המתים את שלהם, זה ודאי יגמרו את העבודה שלהם איתי, ויעלו הכל, הם כולם יעלו, גם אותי, ויגלו ויפרסמו שם כבוד מלכותו, שיהיה מבורך לעולם ועד, שאפילו במקום שלי יתגלה שהכל היה פה מהשם, הכל פה מעשה שמיים, הכל רצון השם, אין פה שום קליפות, אין פה שום כלום, יש רק השם לבד. ואין בליקוטי תורה לאריזה, בפרשת בו, פשוט פסוק, קדש לי כל בחור, מובן שם שפגם הערב היה באר בדלת רבתי די אחד. בזה הם פגמו, הם פגמו בצדיק. זה הנקודה. הם לא רצו להאמין שיש מישהו שממתיק אותם, שמישהו שממשיך. הם רצו את הכל לבד. הם רצו להיות צדיקים בעצמם. לא היו מוכנים לקבל את השפלות הזו, את הענווה הזו, לקבל את התיקון ממישהו אחר. והם פגמו בדלת רבתי די אחד, שמשם שורשם העליון, גם באמת שם היה השורש שלהם. אבל הם לא היו משה. זה אדם צריך לדעת שאני לא משה. אני לא משה, אני משה. זה כמה שאדם יותר ממשיך בברשלב, יותר מצחיק אותו אפילו במחשבה הזו. אבל כל מי שלא מתקרב לרבנו, אין דבר כזה שלא יבוא לו במוח, אולי אני משיח, אולי אני הצדיק. כל אחד חושב את זה, זה חלק מהקליפה. רק אצל רבנו זה כזה אור, שישר זה חוזר, הוא קבור מול בית פאור, ישר הוא חוזר אחורה. מה? זה דמיונות אלה, זה שטויות אלה, איזה שיגונות, אני אפשר בכלל לערער על זה אפילו בכלל. אז ברגע שמקורבים לצדיק, אז אדם יודע שאני לא הצדיק, אבל הם לא ידעו את זה. הם לא היה להם אמונה במשה, הם רק חשבו שמשה הוא מחשב קצת יותר גדול מהם. אז הם אמרו, קצת נתגבר, קצת נלמד קצת את הפטנטים של משה, ונתפוס את מקומו. זה באמת היה תוכנית של הערב רב, זה מה שהם רצו, זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. הוא נשרף, הוא לא הצליח לו הקסם, הוא בטח עשה איזה כישוף ולא הלך לו, הוא נשאר למעלה, נתפס למעלה. אז ישר הם קמו, קום, עשה לנו אלוקים. ככה, היכל הברכה אומר, קום, אמרו לארון הכהן, אתה תעשה לנו עכשיו עגל, אנחנו עושים אותך ראש לכל עם ישראל, אתה תהיה הראש, קום, ברגע אחת אתה תקום, בשנייה אחת, קום, פסק, יש שם פסק, ככה היכל הברכה מסביר, ככה הם אמרו לו, קום, מרימים אותך עכשיו למעלה למעלה, רק תעשה לנו עגל. זה הראש שלהם, זה הדרך שלהם, כן הם נכנס פגם החמץ, שוב, לא יודע מה זה חמץ פה, ועל ידי הסתלקות משה ברבה דרבין, אבל משה רבנו זה משהו אחר לגמרי, זה בן אדם שהוא לא בכלל בן אדם, הוא בטל ומבוטל, יש רק השם האלוקים, אין כלום בעולם, אין משה בעולם, יש השם לבד, והוא הסתלק ברבה דרבין, רצון שברצונות, הוא מתקן זאת, הוא עושה גם לתקן את הערב רב, כי הוא עושה כלעלות משמד לרצון, הוא מחזיר את הכל חזרה, זה נקרא שמד.
זה נקרא שמד, שהוא כופר במשה, הוא כופר בקוץ עד דעות דלת. משה רבנו עוסק להחזיר לנו טיפת השכל, להחזיר לנו את האמונה. אתה יודע, יש מישהו שעוסק עם התיקון שלך, יש מישהו שעוסק להעלות אותך, ולחזור לעשות גרים, עד שכל אחד שנאחז בו, הוא יוצא מהקליפות על ידי זה. והבן היטב, לחבר כל הנעל יחד. ואין בזוהר הקדוש בתיקונים, כתבי האריז"ל, מקומות רבים שמדברים מזה. הוא אומר, יש הרבה הרבה מדובר מזה בקבלה, אבל אף אחד לא מבין את הסוד הזה, כמו שעכשיו הסברנו, זה חידושים חדשים של רבי נתן שמעולם לא נשמעו, והעיקר שתקבל מכולם ומדברנו עצות אמיתיות להתחזק תמיד, בכוח הצדיקי אמת של מנת משה, שכל מה שעובר על הבן אדם, כמה שהוא רואה שהוא בתוך השמד, והוא לא משתחרר מתוך השמד, ומה יהיה? הוא אומר, תתחזק בכוח הצדיקי אמת, שהם עוסקים בזה, יש להם דרך להגיע גם אליך, עד שכל השמד יתהפך לרצון. לאדרבה, כמה שהשמד גדול יותר, הוא אומר את זה בהמשך, הרצון שיתגלה יותר גדול. פה באות למד, אנחנו קראנו באות כף חט. כן, אז בשביל להמשיך, להבין את ההמשך הזה, אז יש עוד דבר אחד, פה הוא מחבר לזה תורת דלת בחלק שני, שמדברת מהרצון, שהרצון יש לו שני שלבים, התגלות הרצון יש בה שני שלבים. אנחנו מדברים עכשיו לעלות משמד לרצון. אז דיברנו על זה כאילו זה דבר אחד, לעלות משמד לרצון, כאילו זה דבר אחד. הוא אומר, מסביר רבנו בתורה דלת, יש שני שלבים בעלייה לרצון. שכנגד הרצון יש שתי קליפות שמתנגדות. אחד, זה הקליפה שנקראת חיות רעות, שהם חכמי הטבע, שהם כופרים ברצון. כי הרצון יש בו שני פנים. הרצון זה אחד האמונה שהכל ברצון השם, שאין פה מקרה בעולם, ואין טבע, אלא הכל מתנהג ברצון השם. זה נקרא אמונת הרצון. ויש לה פנים צד שני, שאנחנו כשמבינים שהכל ברצון השם, מתגברים ברצון חזק אל השם, שאם הכל ממנו, הכל מרצונו, אנחנו רוצים אותו, כי מה לאדם ללכת אחרי דרך הטבע, אחרי פרנסה, אחרי רפואות, אחרי כל העניינים של דרך הטבע, כשהכל ברצון השם, ללך ישר אל השם. כמה שאדם מאמין יותר שהכל ברצון השם, ככה מתעורר בו יותר אהבה ורצון להשם. אז הרצון יש בו שני פנים. כנגד הרצון הזה יש שתי קליפות, אחד זה החיות הרעות, שהם חכמי הטבע, שהם כופרים ברצון. ואומרים, זה הכל פה מקרה, הכל פה לפי חוקים, לפי טבע, לפי כללים, זה הכל, אין פה שום רצון, זה מה שהם טוענים. ומקררים את עם ישראל, שלא ירצו את השם, שיתעסקו בדרך בענייני הטבע. ומי שזוכה להכניע אותם, ולהאמין ברצון, ולהאמין בהשם, מתגבר אז כנגדו מצח הנחש. מצח הנחש, זה לא החיות רעות, זה מצח הנחש, הוא כנגד מצח הרצון, כנגד שורש הרצון. שהוא רואה שהיהודי מתחזק להאמין ברצון השם, הוא מטיל בזה ספק. הוא פתאום ברגע, הוא מחכה לרגע המתאים, אבל הוא פתאום מטיל ספק בלב של היהודי, אולי זה כל זה לא נכון. ואז זה להכניע אותו, ההכנעה שלו השנייה זה על ידי צדקה. הצדקה מכניעה אותו, את מצח הנחש, ואז הוא נותן כוח לזקנים שמהם, שזקנים שבקדושה, שמהם יונק גם מצח הנחש, גם החיות רעות, הם יונקים דווקא מהקדושה, מהזקנים שבקדושה, שלא מוסיפים קדושה ודעת בכל יום. יש אנשים שבעבודת השם שלהם, הם מגיעים לאיזה שלב שטוב להם, מרגישים שטוב, הגיעו למדרגה יפה וטובה, נעימה, נחמדה, ומפסיקים. והם לא ממשיכים, לא עושים קדושה, דעת בכל יום, לעלות מדרגה לדרגה, כי זה עוד מלחמות, וזה עוד, זה מלחמות יותר קשות, במדרגות הגבוהות, זה עוד יותר קשה. הם לא רוצים את זה, הם עדיין מספיק נלחמו, רוצים קצת להפסיק, קצת לנוח קצת, והם כבר זקן, כבר רוצה לנוח קצת. הרבה פעמים, הם דווקא יונק מצח הנחש, דווקא מהם יוצאים, יונקים כל הכופרים, ועל ידי הצדקה הוא נותן להם כוח להתחדש ולהתחזק, ואז מנתק את היניקה, ארוך, תורה ארוכה, תורה דל חלק שני. אני חושב שההקדמה הזאת תספיק להבין מה שרבי נתן אומר פה. וכן בערבית, אז דילגתי פה על כל הקטע שהוא מסביר למה צריך לברך בקריאת שמה ברכות לפני ואחרי. ובשחרית יש שתי ברכות לפני וברכה אחת אחרי קריאת שמה. בערבית יש שתי ברכות לפני קריאת שמה ושתי ברכות אחרי קריאת שמה. אחרי קריאת שמה הוסיפו שתי ברכות, לא רק אחת. למה שתי ברכות? השכיבנו, הוסיפו את ברכת השכיבנו. אז הוא מסביר, כן בערבית מברכים שתי ברכות לאחר קריאת שמה ומוסיפים ברכת השכיבה והקימה. זה לא רק השכיבנו, זה מתחיל בהשכיבנו, כתוב השכיבנו ועמידנו לחיים טובים ולשלום. ומסיימים שומר עמו ישראל עד. כי עיקר התחזקות האמונה צריכים בבחינת לילה וחושך. את האמונה, שזה קריאת שמה, זה כולה אמונה, את זה אנחנו צריכים בעיקר בלילה, בעיקר בחושך, שבחינת הגלות, שדומה ללילה. כשאדם דווקא בגלות, שהוא נמצא למטה והקליפות מתגברים עליו, אז הוא צריך את האמונה, כי שורש יום ולילה נמשכים מבחינת דעת הקדוש ואמונה הקדושה, כידוע, היום נמשך מהדעת הקדושה, והלילה מהאמונה הקדושה. ומי שזוכה לאמונה שלמה, אז היה לפי בחינתו לילה כיום יאיר, כחשיכה, כאורה, האמונה היא שווה, היא מעלה אותו אל הדעת, ברור לו כאילו שהוא רואה בעיניים. כמו שכתוב, גם חושך לא יחשיך ממך, ולילה כיום יאיר, הוא כתיב כי יושב בחושך, השם אור לי.
וזה בחינת שצריכים לכלול מידת לילה ביום, מידת יום בלילה, כי הכל אחד, באמת הדעת והאמונה, זה הכל אחד, כי אמונה ודעת קדושה כול אחד, כמו שכתוב, ויחסיך לי באמונה, וידעת את השם, שעל ידי אמונה זוכים לדעת, וכמובן בדברנו הרבה בזה. ועל כן בלילה אין מזכירים סדר קדושה בברכת מעריב ערבים, כי ביוצר אור, בשחרית, אומרים קדוש, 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 במעריב ערבים, בערבית, לא אומרים קדוש, לא מזכירים קדושה, כי קודש נת מוכין ודעת כידוע, זה מירק ביום. אבל בלילה מחזקים עצמם רק באמונה לבד, אין קדושה, לא רואים קדושה בלילה, רק במחזיקים באמונה שיש השם והוא שולט בהכל, והכל ברצונו, גם הלילה ברצונו, בדברו מעריב ערבים, בפנת באמונתך בלילות, ואחר כך מקשרים, אז זה בברכה הראשונה, להאמין שגם הלילה זה רצון השם. ואחר כך מקשרים כל הרצונות לשורש הרצונות לברכת אהבת עולם, שאהבה זה רצון. ואחר כך אומרים קריאת שמע, שאין עוד מלבדו, יש רק השם אחד, ועל ידי זה ממשיכים מהרה, מדקוץ הדעות דלת, מהצדיק האמת, אלא הסביבה בית הדינים ששם אני נמצא בעצם. ואחר כך ברכת אמת ואמונה. כי בבוקר אומרים אמת ויציב ונכון וקיים, כי אז אולי תתגלו את האור, אז הדעת נפתח, שיתגלה בעת הגאולה, שנת יום, אבל בלילה, שוב בחינת חשקת הגלות, אז עיקר התחזקו לידי אמונה לבד, בזמן הזה, כשמתגבר על האדם מה שעובר עליו, אז אי אפשר לגלות לו עכשיו את הדעת שבזה, כמו שאמרנו, זה סוד נורא, זה סוד כמוס, מה קורה פה, איך באמת הצדיק יעלה אותו על ידי זה, ואז עיקר התחזקו לידי אמונה לבד, שהוא מאמין שעם כל זה, למרות שהכל נראה פה הפוך, ונראה אבוד, והייאוש נראה שולט, עם כל זה, זה שקר גמור, זה לא ככה בכלל, זה אחרת לגמרי, זה הכל ברצון השם, והצדיק לא עזב אותי לרגע, והוא עוסק להעלות אותי גם כן, זאת אומרת ברכת אמת ואמונה ערבית, שהוא גם כן ברכת הגאולה, פנת פדיון הנהנל, כי הגאולה זה הפדיון, כמו שמסמים פדה השם את יעקב, הוא גאלו מיד חזק ממנו, ומסמים גאל ישראל, שהפדיון זה הגאולה. ואחר כך מוסיפים ברכת השכיבנו, ופתאום, מה שבשחרית בכלל אין, פה מוסיפים ברכת השכיבנו. זאת אומרת מה שכתוב בתורה הנ"ל, שאפילו כשנתגלה הרצון, כבר אדם זכה לאמונה, כבר זכה לקשר את כל הרצון של שורש הרצון, באהבת עולם, ולקרוא קריאת שמע, ולהתחזק באמונה, אז אפילו כשנתגלה הרצון, על ידי הצדקה, אז הוא חוזר ומתגבר מצח הנחש להטיל ספק ברצון. כי זה, זה, זה הולך בשני שלבים, את השלב הראשון רק עשינו, אבל השלב השני הוא מסוכן, עלול להיות פה אחרי שאדם כבר התחזק, והוא כבר מאמין ברצון, והתקרב לצדיק, והוא מחזק את עצמו, פתאום נופל לו ספק בכל זה, אולי הכל טעות, אז היה צריכים להתחזק, לחזור ולתן צדקה, היין שם, ובזה תלוי כל עיקר המלחמה, שהקושי הוא דווקא בחלק השני, דווקא כשאחרי שהוא כבר התיישב קצת בתשובה שלו, כבר בעבודה שלו, כבר יש לו כבר איזה בסיס של אמונה, פתאום נופל לו כזה ספק, פתאום הצדיק עושה איזה דבר שמבלבל אותו, או שקורה לו איזה מאורע שהוא לא יכול להסביר אותו, ופתאום בא מצח הנחש ומפיל לו ספק כזה בכל מה שהוא עושה, ושם בזה תלוי כל עיקר המלחמה של איש הישראלי, בכל העיתים העוברים עליו. כל ימי חייו, ובפרט המתחילים לגשת אל הקודש, להתקרב להשם יתברך, לצדיקי אמת, שיש הרבה שכבר זכו לבחינת גאולה, הם כבר זכו לגאולה, שהוא בחינת הערת הרצון, שכבר רצונם וגעגועם וכיסופם להשם יתברך, ומתקרבים אליו יתברך, וכולי. אז כבר זכו לגאולה, שהם זכו להבין, יש השם בעולם, והתחברו לרצון העליון, והתחילו לרצות את השם, ולהתקרב אליו, אבל אחר כך נופלים מזה. וזה כלל שכל ההתרחקות והנפילות בשורשם נמשך מפגם אמונת הרצון, שמשם כל התאוות, הכל נפל בגלל שהוא נחלש ברצון. אם הרצון שלו היה חזק, הוא לא היה שומע על הפיתויים שפיתו אותו. אבל כיוון שהרצון נחלש, הספק שנפל בו החליש לו את הרצון, אז פתאום הפיתויים שהם גורמים לו רצון אחר, רצונות למקומות אחרים, ופתאום הם מקבלים תוקף, פתאום הוא קשה לו לעמוד נגדם. והעיקר נמשך מבחינה הנ"ל מחמת שאין הרצון חזק עדיין. והסית רחה, והמצח הנחה שיונק מזקן לסית רחה, חותר ומתגבר להטיל ספק ברצון. כי בוודאי אפשר לו לכפור ברצון לגמרי, אחרי שאדם ראה מה שראה, אי אפשר להגיד לו, זה הכל שקר, זה הכל טעות, אי אפשר ישר לפסול לו את הכל, כי כבר לחמו עם הצד יקמת משה רבנו, והבאים אחריו, וניצחו אותו, וגילו הרצון בעולם, על ידי כל האותות והמופתים וכולי, אשר עשה משה לעיני כל ישראל, ועל ידי התורה הקדושה והנעימה שנתן לנו בכתב ובעל פה, ועל ידי כל הנביאים והזקנים והצדיקים הקדושים שבאו אחריו, אומר, תראו, זה לא רק התחיל אצלי, זה הרי יש לנו פה היסטוריה שלמה, ראינו כבר כל אחד שטיפה התקרב להשם, כבר רואה שפה זה מהלך של אלפי שנים, שהקדוש ברוך הוא הולך ופועל פה את הגאולה, מקדם את ישראל ממדרגה למדרגה, ממעלה למעלה, התגלויות אדירות וניסים ומופתים והערות עצומות שהיו לנו בכל הדורות עד היום, שגילו חידושי תורה נפלאים ונוראים,
נשגבים כאלה. אך עיקר כוחו עדיין ילחום עם החלושי כוח שבישראל, הוא רק די בחינה הנ"ל. הרי מה ש... איך אפשר לכפור? איך אפשר להעלים? כאלה התגלויות שהיו כבר, פה כבר אלפי שנים, 4,000-5,000 שנה. אז העיקר, הכוח שיש לו ללחום עדיין עם החלושי כוח שבישראל, הוא רק על ידי בחינה הנ"ל שהוא מטיל ספק ברצון. הוא מטיל ספק ברצון, יש בזה הרבה לדבר, זה כל מיני ספקות. הוא אומר, זה יכול להיות שאליי זה לא מדבר, אליי זה לא מגיע, אני כבר נפלתי יותר מדי. כל מיני מחשבות כאלה שבאות לבן אדם, שהוא מסתפק פתאום, אם זה גם כן, יגיע עד אליו. וזה בנת פגם הערב רב, שעשו את העגל. על ידי שמעו כי זה משה איש, לא ידענו מה היה לו, לא ידענו דייקה. הסתלק להם הדעת, הם הכל רק בגילויים היו יכולים ללכת, שהטילו ספק ברצון. לקדושת משה שעסק לגלות את הרצון, לא ידענו מה היה לו, הם לא אמרו מה קרה לו. הם לא עשו ככה, הוא נעלם, הם אמרו לא ידענו. לא, אז מה אם לא ידעת? לא ידעת, השם תחכה, תשב בשקט, אז שיספרו לך מה היה לו. לא, כיוון שהטילו ספק, הם רוצים כבר ישר למשוך את הכיוון שלהם. והטילו ספק ברצון, קדושת משה שעסק לגלות הרצון ליציאת מצרים, מתן תורה, באותות נוראות כאלה. עד שגם הערב רב לא יכלו לכפור לגמרי בשום אופן, רק התנכלו להטיל ספק ברצון. עד כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. וכל זה על זה שאיחר קצת לבוא. הכל בא, כל הכוח בא מזה שזה לוקח זמן. זה מה שדיברנו קודם על יעקב הבנורה, שזה ארוך מאוד. וכל הכוח של הקליפות להתגבר כל פעם מחדש, עד כמה זמן זה יימשך עוד? כבר היה מזמן צריך לתת גאולה שלי, לפי דעתו, כבר היה מזמן צריך לצאת, כבר כל החברים שלו, כולם כבר חזרו בתשובה, כבר גמרו מסכתות, עוד לא גמר מסכת אחת, כולם כבר דיינים, תלמידי חכמים, הוא בקושי לומד. מה יהיה פה? מה, אני אצל הצדיק ואני הכי גרוע אחרי כולם. משה מאחר לבוא, איפה משה? איפה הוא? וירם, כי בושש משה. הוא אומר פה, כי מי שרוצה להמשיך על עצמו, אמונת הרצון. אם אדם רוצה להמשיך על עצמו, אמונת הרצון, להאמין שהכל ברצון השם, ולהינצל מכל הצרות על ידי זה. אם הוא יזכה באמת לאחוז בזה, הוא יזכה גם להינצל מכל הצרות על ידי זה. עכשיו הכל בידי שמיים, זה הכל ברצון השם. אז אין צרות. אם עכשיו קצת לוחץ לו, קצת תפילה, קצת צעקה, קצת פדיון, וזה עובר, אפשר להמתיק את הכל, רק על ידי הרצון העליון. אז מי שרוצה להמשיך על עצמו, מלאת הרצון, ולנצל מכל הצרות על ידי זה, ולמלות כל חסרונותיו רק על ידי זה, עוד יותר, הוא מדגיש עוד יותר, למלות כל חסרונותיו רק על ידי זה. אם אדם באמת רוצה, לא רוצה רופאים, לא רוצה, כלום לא רוצה, רוצה רק שהשם יושיע אותי, זה אני רוצה, לראות את השם, אני רוצה את השם עין בעין, למלות כל חסרונותיו רק על ידי זה. הוא צריך להמתין ולהמתין. אתה רוצה ללכת בדרך הזו, אתה רוצה לראות את השם, אתה רוצה לראות שהכל זה השם, אתה חייב לחכות, זה לוקח הרבה זמן, זה לוקח הרבה זמן. אם אתה מוכן להסתפק בחלק, לעלות ולהצליח ולהיות מוצלח ולהיות תמיד חכם ותחשוב שאתה משהו ואת השם לא תראה, זה אפשר, תשב, תלמד, זה ילך לך. אבל אתה רוצה לגלות את השם, אתה רוצה להרגיש את השם ברמה חברים שעשה גידים, צריך להמתין ולהמתין, זה לוקח המון המון זמן, טוב ויחיל ודומם לתשועת השם. והם עשו בהפך מזה. הערב אבל אין להם כוח לחכות, אין להם כוח להמתין, רוצים עכשיו, רוצים מיד. שעדי שראו כי בושש משה, התגברו להטיל ספק ברצון עד שעשו עבודה זרה, שהוא הפך עם עונת הרצון, זה שמד. שעדי זה סבלנו מה שסבלנו בכל הדורות, שעברו עד היום, שהגלות מתארך מאוד, מזה הגלות מתארך, שאין לנו סבלנות לחכות. אנחנו קשה לנו לעמוד בניסיון הזה של ההמתנה, להמתין ולהמתין, כמה אני יכול להמתין, אני בקליפות, אני נשרף, אני בתחתית הסיר, האש בוערת, זה שורף. אין מה לעשות, אין מה לעשות, אתה רוצה לנצל דווקא על ידי אמונת הרצון, על ידי קוצה דאודלת, זה לוקח זמן, שהכל מחמת חטא העגל, כל הצרות, כל זה, כל אריכות הזמן, הכל נעשה מחטא העגל, שמאז אין לנו זמן לחכות. ביום פוקדי ופקדתי שכל הצרות באים מאז, באים מזה, כי עיקר הגלות עד חסרון אמונה. כמובן כמה פעמים התבררנו במקום אחר, ועיקר חסרון אמונה בפנת הנ"ל, שכל מה שבאים לצדיקי אמת, ועושים מה שעושים, בהתגלו תורתם הנפלא, הוא מתנכל בחולת בכלל ובפרט, על כל אחד ואחד לטיל ספק ברצון. כל מה שרואים, אם כל זה לא משכנע אותנו. זה משכנע לרגע ופתאום נופל לנו ספק חדש. ועוד פעם אדם נחלש. כי גם מה שהרבה נופלים בדעתם אחר שהתחילו קצת בעבודת השם, ואינם מתחזקים עוד ברצון חזק להשם יתברך, נמשך גם כן מזה. גם כן מה שאנחנו רואים, הרבה אנשים שחזרו בתשובה ונפלו מזה, אין להם כוח להחזיק מעמד, זה גם בגלל זה. מבינת ספקות הנה, זה הספקות ששיגו אותם. מגיע להם כאלה ספקות, והם לא למדו ליקוטי הלכות, אני מבטיח לכם, תבדקו אחד אחד, הם נפלו מהלימוד, ומי מחזיקים את הליקוטי הלכות, הוא היה כל פעם ממתיק להם את הספקות. אבל אם את הליקוטי הלכות, אדם גם נופל לו ספק לליקוטי הלכות. אז הוא נחלש, ואז לאט לאט האחיזה שלו נחלשת, ועד שהוא ניתק לגמרי, כי הכל אחד, והבא תליה, כמובן בדברנו בלכות ערב,
כי כל מה שחזקים יותר בנו את הרצון, שהכל ברצונו יתברך, בוודאי מתחזק יותר הרצון, האדם לעשות רצונו. אז הרצון של הבן אדם מתחזק, כמה שיודע מאמין שהשם שולט בכל, ואין פה מקרים, וכל מה שעובר עליו זה לא תאונות, ואף אחד לא שורף אותו. השם שם אותו שם בתחתית הסיר, זה השם רוצה. כמה שאדם מאמין בזה יותר, כך הוא רוצה את השם יותר. כי סוף כל סוף, מה יהיה התכלית ממנו? הרי הכל ברצון השם, לאן אני אברח? לאן יש ללכת? אך על יד גברות הבא על דבר מטיל ספק בליבו, כאילו אין לו עוד לי תקווה לשוב אליו יתברך. זה הספק, אומר לו, זה נכון הכל, אבל זה לא עליך. זה לא עליך מדובר, כאילו אינו פועל ברצון הטוב כלום. אתה רק רוצה ורוצה ורוצה, אבל אתה לא עושה כלום. אתה נראה כמו שאתה נראה, אתה נשרף בתחתית הסיר, ואתה לא פועל כלום חס ושלום. מה שבאמת הוא להפך, אומר רבי נתן, אתה לא יודע מה שאתה עושה בינתיים. נראה לך שאתה לא עושה כלום, זה הסוד. זה הסוד שכל מה שאתה עושה, אתה יוצא כל פעם, אתה ניתק כל פעם, אתה מתנתק מהקליפות, אתה בכלל לא שם איפה שאתה חושב שאתה נמצא. באמת הוא להפך, כי עיקר היהדות הוא הרצון. זה שאתה רוצה, זה עיקר הישועה. זה, בסופו של דבר יחתכו אותה למטה, ואתה תישאר כולך אש לאהבה להשם יתברך, אתה תישאר הכל לב יהודי. זה העיקר, העיקר זה הרצון. כמו שעריך אדמור זול בכמה שיחות בלי שיעור, רבנו סעד להכניס לנו, להבין את זה, לתפוס את זה. אף אחד לא שופט אותך לפי התוצאות של המעשים שלך, בבית דין של מעלה כן. בבית דין נשפטו לפי המעשים, אבל עכשיו, כל זמן שאנחנו פה בעולם, זה לא המודד, המודד זה הדבקות של הלב בהשם יתברך, ועל ידי זה גם נזכה לתשובה שלמה, שאז גם המעשים כולם יקבלו תיקון. הוא אומר את זה פה, הבאתי פה את הספר הזה, תארתי לעצמי שנגיע לדבר הזה, יש פה מכתב שהוא כותב רבי נתן לבן שלו, בסוף שנת תפרש דלת, לא, תחילת תפרש דלת, באושן הרבה, באושן הרבה, רבי נתן נפטר בתפרש ה', אז בהתחלה הוא כותב לו מכתב כזה, הוא צעק לו צעקות כאלה, הבן שלו, והוא בתוך הושן הרבה עונה לו, הוא כותב לו מכתב, הנה, הוא אומר, ואתה, אחרי שהוא מדבר איתו על הצעקות שלו, ושיחיה את עצמו, שהוא לא מתנגד על רבנו, הוא אומר, זה לבד צריך להיחיה אותו, זה לבד צריך להיחיה אותך, שלא מתנהג על אור כזה, על אמת כזה. כי באמת יש גרועים ממך הרבה הרבה, ועדיין הם מתנגדים גדולים. יש הרבה אנשים שנמצאים במקום הרבה יותר גרוע מזה, ועדיין הם לא תופסים שהצדיק זה שיעלה אותם משם. ואתה אומר, עכשיו, אחרי שאתה כבר התקרבת לרבנו, אתה כבר יודע מה הסוד הזה. אתה אינך צריך לחשוב שום מחשבות איך לצאת ידי חובת היום. אין לך מה לחשוב, מה אתה מתעסק עם זה בכלל? רק לדלג על היום, תדלג מעניין לעניין, ממצווה למצווה, ממקווה לתפילת שחרית, משחרית לזה לימוד, מפה לשם, תדלג מעניין לעניין, נור איבר גשפרינגן, בכל מה שתוכל, כל מה שתוכל, תקפוץ, יש בתוך המים, יש כאלה אבנים כאלה שאפשר לדלג עליהם, קריאת שמע ותפילין וברכה, וככה תדלג מאחד לאחד מה שתוכל, ואל תחשוב על מה שעבר. ומה שהיה, תשכח מה שהיה, אל תחשוב על זה, ובכל שכן, שהוא לחשוב כלל על האבא, מה יהיה, ואיך אני אעמוד על... אז זה לא, זה בכלל לא חלק מה עניינך, זה לא עניין שלך בכלל. והיית בראש השנה, הוא אומר לו, ועוד הוא אומר, בעזרת השם יתברך, והכל יתהפך לטובה. הוא אומר, בסוף, כל מה שאתה עכשיו רוצה להסתכל ולחשוב מה היה ומה יהיה, הוא אומר, מה אתה דואג, הכל יתהפך לטובה. על ידי הניגון שלה, אני בית נימין. יש ניגון לצדיק שהוא יתנגן, עתיד לבוא על 72 נימין, זה מין גיטרה כזאת, עם כזה צוואר, לא יודע, 72 נימין, כמה סנטימטר בין תג. כמו הנבל של דוד. כן, לא יודע, דוד היה 5. אבל זה כמו נבל, המון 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 מיתרים, זה חייב להיות כמו נבל. אז יש כזה ניגון שהתנגן על בית נימין, ושהכל יתהפך לטובה על זה, ויקוים, ואז הוא אומר, בזמן ההוא שהמנגן הזה ינגן לנו את הניגון הזה, אז יהיה מצב, יהיה עולם כזה שביום ההוא יבוקש אבון ישראל. אנשים יתחילו לחפש עבירות, לחפש אבונות. מה יהיה? שיבקשו ויחפשו האבונות כדי שיתפכו לזכויות. זה יהיה רגע כזה שכל האנשים של הצדיק, כולם יגיעו לנקודה הנפלאה הזאת של תשובה מאהבה, שהאבונות יתפכים לזכויות, ואז יגיע העת הזה, שכל האבונות יתפכו לזכויות. והתחילו לחפש את האבונות, כל אחד את האבונות שהוא מכיר, שהוא יודע, אלה הרגילים, שהוא כל הזמן נלחם איתם. אז כבר מעבר על זה משובח פה. לא, ישר ישים את זה על השולחן. כבר מעבר על זה משובח פה. חס ושלום, אסור להגיד ככה. אבל... לחפש, אתה אומר. זה סוד גדול, זה סוד גדול, אסור להרבות בזה. חס ושלום. לא להרבות בכוונה. כן. לא להרבות בכוונה.
אבל מי שיהיה לו הרבה, אין לו שם הרבה זכויות, כן. כי זה באמת זכויות, זה האמת האמיתית שזה זכויות. זה התשובה. הוא גם דובר על באותה עת, בדיוק. את התשובה צריך בשביל לגלות את זה. אם אדם לא עושה תשובה, אפשר לגלות את הסוד הזה, ואז הוא יישאר בתוך הדינים. כי הסוד הוא למעלה משכל של הדינים, אבל בכל זאת, זה תשובה מהווה, זוכים לזה. ואז יתחילו לחפש את האבונות. ומה זה לחפש אותם? שאדם יגיד, אולי יש לי עוד אבונות. והתחיל להסתכל בעצמו, עוד אבונות, עוד, וכל אבון שהוא מוצא, עושה תשובה. זה בושה נורא למצוא אותם, אבל הוא יחפש אותם, להפוך את זה לזכויות. ועד שאיננו, לא ימצאו יותר אבונות. לא יישאר, הכל יתהפך לזכויות. שיוכללו באין סוף. כי הירידה היא תכלית העלייה. זה לא היה ירידה בכלל, לנו זה נראה ירידה, זה לא ירידה. רק זה, יש בזה סוד, זה הסוד של ברוך שכבוד מלכותו לעולם ועד, שאי אפשר לגלות אותו, שהופך את זה לעלייה. אז תדע את זה כבר עכשיו, הוא אומר לו, תדע עכשיו מה אתה דואג, מה אתה חושב על מה שיהיה, מה אתה חושב על מה שהיה, יגיע רגע שהכל יתהפך לטובה, שבו יתהפכו לזכויות, ואל תדחוק את השעה כלל, אל תחכה שזה יגיע עכשיו. זה יגיע, כשזה יגיע זה יגיע, אבל תתחיל לחשוב כלל. ומה שעושים ממך, אל תסתכל על זה כלל. זה לא עניינך מה שעובר עליך בינתיים, מה עובר עליך ככה, עובר עליך ככה, מה מעניין אותך מה עובר עליך, אתה תדלג. נור איברגיש שפרינגן, תדלג, אתה תעשה קריאה קריאת שמע, תגיד תיקון הכללי, תקפוץ למקווה, פשוט תלך מדבר לדבר בשמחה, בחיות, בססם, בשמחה יחיד. זה אומר, זה רק... זה הרב, הרבנו אמר שהחסידים כבר, שאלה שנפטרו כבר, אני יודע שהם אנשים. כן, כן, הם דילגו, עד הסוף, כן. אלה שחיים אני כבר לא... נכון, נכון, בדיוק ככה. נפטרים. וזהו קודם על בושן הרבה, זה יום החיתום, זה חיתום הדין. כן, הוא אומר לו, מה אתה דואג? אתה היית בראש השנה אצל רבנו, אתה נמצא אצל הכל, הכל פה הולך אחרת ממה שזה נראה, אל תחשוב על זה בכלל, פשוט תדלג. יש לך דברים טובים, יש לנו ספרים, יש לנו קדושות, יש לנו יודעים מה לעשות. הוא אומר, תלך, אל תדאג. ועל זה מתפללים ברכת השכיבנו. על זה מתפללים ברכת השכיבנו אחר, שכבר סיימנו גאל ישראל. כבר הגיעה הגאולה, כבר רבנו פה, כבר אומרים לנו שהכל יהיה בסדר, אל תדאג, אתה במקום טוב, אתה בטוח, רק תחזיק מעמד. עוד מוסיפים עכשיו השכיבנו, שמונת פדיון הנעל, שולדי הערת הרצון. אז זה הגאולה, זה גאל ישראל. אז אחר כך חוזרים פנילים על עריכת הגלות, שדומה ללילה, זה השכיבנו והקימנו. תעזור לי לעבור עכשיו את כל הדרך עד היום האחרון, שלא יפלו לי ספקות בדבר הזה. שנזכה להאמין ברבנו באמונה חזקה מאוד, לעבור את כל מה שיעבור עד היום האחרון. שחוזרים פנילים על עריכת הגלות, דומה ללילה ושינה. כמובן במקום אחר, כמו שעיקרו מחמת שמטיל ספק הנעל, ומשם עיקר השינה. כי מריבוי הבלבולים שמונת לילה, שהוא חשקת הגלות, צריכים לשכור ולישון ולבטל דעתו לגמרי. הוא אומר, צריך לבטל את דעתו לגמרי, אתה לא יודע כלום, תן לרבנו לעבוד איתך, ואל תנסה להסביר לעצמך מה קורה כאן. כי עיקר השינה בשביל לחדש נשמתו, שהוא שכלו בתוך האמונה. הולכים, מבשלים לך פה שכל כזה, שאתה לא יכול לקבל אותו עכשיו, אתה חייב לישון. שים את הראש, אתה נמצא בידיים טובות, אף אחד לא מרמה אותך. מישהו רוצה אותך, מישהו רוצה לפגוע בך, זה רבי נחמן, אתה לא מכיר, לא שמעת, לא קראת מספיק, אתה לא יודע מספיק, תרגע. אתה במקום טוב, מותר לך עכשיו לישון, להוריד את השומר הזה, את השכל הזה שרוצה כל הזמן להבין, ושאני אהיה בטוח, מהשכל הזה תהיה בטוח, שהדרך שלך נכונה, תרגע כבר, תנוח קצת, שים את הראש, תישן קצת, אל תסתכל, אל תחשוב על זה, חדשים לבקרים, רבה אמונתך, יגיע הבוקר, אתה יפתח לך כזה אור, שאתה תראה למפריע מה שהיה, אתה נמצא בידיים טובות, ועל זה מתנפלים אחר ברכת גאל ישראל, אחרי ברכת גאל ישראל, השכיבנו לשלום, ריבונו שלום, אני הולך עכשיו לישון, אני עכשיו הולך לישון, סט אותי מהקליפות, הבאת אותי לרבנו, אני עכשיו הולך לישון, אני לא חושב על הדברים, לא דואג יותר לעולם, ישן, כמו תינוק, ובינתיים עובר עליי, הוא אומר, אל תסתכל מה שעובר אליך, מה שנעשה איתך, איך הוא אומר? מה שנעשה איתך? אל תסתכל על זה כלל. אל תסתכל על זה כלל. גשפרינגן, כן. זה אמר בעל יסוד ושורש העבודה, כשהוא נפטר. הוא עשה ככה, אמר גשפרינגן, דילגתי על העולם הזה. איך הוא אמר, משם הוא הביא את הדיבור הזה. כן, הוא דילג יפה, הוא דילג יפה. אני דילגתי, נפלתי, לא הגעתי לצד השני. גם חלק מהדילוג זה הנפילה. חלק מהדילוג זה הנפילה גם. נכון, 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 אצלנו זה ככה. כן. כן. אז על זה נפלים אחר ברכת גאל ישראל, השכיבנו לשלום, ועמידנו לשלום, ועשה ממנו אויב שכולם נמשכים מהכפירות ברצון. זאת אומרת, חיות רעות, בינתיים כשאני ישן, תציל אותי מהספקות, תציל אותי מהכפירות ברצון, שלא יגידו לי שלא רואים אותי, שלא יגידו לי שזה מקרה קורה איתי, שאוסרה השגחה חס ושלום ממני, שננצל מכל האויבים, עשה ממנו אויב, והורא ומסתין, שלא נמשכים מהכפירות ברצון, חיות רעות, דורסים וטורפים, שברחמיו יצילנו מהם, ונזכה לשכוב ולישן בשלום, ולעמוד בשלום, כי שלום מבחינת אמונה, כמו שדור במקום אחר, אנו שמכל עריך, בכל עריך,
בריחת הגלות בכלל ובפרט, אפילו שזה ארוך ולוקח המון המון זמן, שונת חושך ושינה, נזכה לכשול, לשקוב ולעמוד בשלום, שתתחזק אמונתנו בכל פעם יותר. הוא אומר, זה לא שינה אחת ארוכה, מתעוררים, זה שינה בהתעוררות, שינה בהתעוררות, זה אפילו במשך השינה הארוכה של הגלות, יש הרבה פעמים שמתעוררים, ואז מתחזק את האמונה יותר, ונהיה ניצולים מהספקות, וישמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, ומסיים שומר עמו ישראל לעד, כי אין לנו על מי להישען, כי מה לבינו שבשמיים, כמו שכתוב בסוף מסכת סוטה, כי שמור בנת אמונה כידוע, כי משם עיקר השמירה, אדם שיש לו את האמונה, הוא מאמין בצדיק, הוא שמור, ובשבת מברכים הפורס סוכת שלום, כי עיקר התיקון עד השבת, שאז עיקר הערת הרצון, ולכן צריכים לבקש על שמירה, כמו שאמרו הפוסקים, כי אז מפרס סוכת שלום, זה שבת, זה הגאולה, העולם שכולו כולו טוב, כי אז התגלות רעבה דרעבין, אז מתגלה הרצון שברצונו, זה הערה של הצדיק האמת, ואז נראה כולנו שתמיד היינו אצלו, וכל מה שעבדנו זה הכל ממנו, ואז הכל ייפתח, יתהפך הכל לטובה, ויהיה כולו טוב, בעזרת השם, עלינו ועל כל ישראל, אמן.